ברוכים הבאים לאירוע שלנו של יום הפילוסופיה הבינלאומי, לפתוח דלת לתקווה. אנחנו נתחיל עם שיר, ואני מזמינה את מוריה. אדם מקשיב לאדם, מרים פיסות חיים של היום יום. אדם מרים אדם, נושם את זיכרונותיו הרחוקים. אדם נושם אדם, עונד את מכאובו. אדם עונד אדם, נושא את כובד משקלו. אדם נושא אדם, מוקיר תודה על אדם שבו. אדם מוקיר אדם, שופך על ליבו אור. אדם נושם אדם, עונד את מכאובו. אדם עונד אדם, נושא את כובד משקלו. מילה עוטפת אדם, עוטפת אדם, מילה עוטפת אדם. אדם מקשיב לאדם, מרים פיסות חיים של היום יום. אדם מרים אדם, נושם את זיכרונותיו הרחוקים. אדם נושם אדם, עונד את מכאובו. אדם עונד אדם, נושא את כובד משקלו. אדם נושא אדם, עונד את מכאובו. אדם עונד אדם, נושא את כובד משקלו. מילה עוטפת אדם, מילה עוטפת אדם. תודה למוריה, זה היה מקסים ומרגש. שלום לכולם, קוראים לי עידן ואני מנהל את המרכז שלנו בתל אביב, של אקרופוליס החדשה. אני מאוד מתרגש להיות פה וכבר לראות כל כך הרבה אנשים, זה נותן הרבה תקווה. אני אתן את ההרצאת פתיחה, זה ייקח בערך 15 דקות, ואחרי זה אנחנו ניגש לפאנל. לפני יומיים בערך חזרתי מכנס פילוסופי ביפן. ואחת החוויות המשמעותיות בכנס הזה באופן פרדוקסלי היה ההגעה לשדה התעופה בן גוריון, החזרה לשדה התעופה בן גוריון. ואני מדבר על המפגש עם המיצג של התמונות של החטופים שאפשר לראות בשדה התעופה, לא יודע אם יצא לכם לחוות את זה. יש משהו במיצג הזה דווקא בשדה שהוא מטלטל. אתה עובר שם רגע לפני הדיוטי פרי, ואתה רואה את כל התמונות, ואתה לא ממהר לשום מקום, אז אתה עוצר ומסתכל להם בעיניים אחד אחד, ואתה רואה את כל החפצים שהמשפחות השאירו שם, וזה כמו סכין לבטן. אתה אומר וואו, עברה שנה, הם עדיין שם. ולא בורחת המחשבה של איך אתה יכול להמשיך בחיים שלך, ולטוס לחול, שיש כל כך הרבה אנשים שעדיין נמצאים ב7 לאוקטובר. ואני טס לכנס, והכנס הוא כמו איזה בועה, שתהיה מנותקת ממה שקורה פה במדינה, ואחרי שבוע אני חוזר, ואני נוחת בשדה התעופה, הדבר הראשון שאתה רואה זה את התמונה של אלון אוהל, מצד ימין, הראשון בשדרה, ואחריו
את השדרה של כל החטופים. ואתה אומר, חזרתי הביתה, חזרתי לקרב של שחרור החטופים, לקרב על השפיות שלנו. ואני חושב שזה הקרב של כולנו. ואני מערער לעצמי במבט רחב יותר. זה נדמה כאילו בכל מקום בעולם יש כל כך הרבה סבל, כל כך הרבה כאב, כל כך הרבה אלימות, חוסר ודאות, ברמה אינדיבידואלית, ברמה קולקטיבית. זה נראה שרצף הנסיבות והאסונות שמגיע אלינו כל כך מהיר, שאנחנו לא מספיקים לנשום אפילו. זה גורם לנו לשיתוק לפעמים. ויש שיגידו איך אפשר לדבר על תקווה בתקופה כל כך מורכבת. ואני אומר, איך אפשר שלא לדבר על תקווה בתקופה כל כך מורכבת? הרי למה נועדה התקווה אם לא לתקופה הזאת? חורחה אנג'לי ורגה, המייסד של אקרופוליס החדשה בעולם, אמר פעם משפט מעניין. הוא אמר שאדם יכול לחיות על מעט מאוד כסף, אבל הוא לא יכול לחיות ללא תקווה. וזה גרם לי לערער. מה מאפיין את כל האנשים האלה שמצליחים והצליחו להביא תקווה בתקופות כל כך מורכבות, כל כך חשוכות, של התפרקות, של מלחמה, של חטופים? כמו האנשים שתראו תכף בפאנל, ועוד רבים אחרים, שאני קורא להם סוכנים של תקווה. רחלי ראובן קוראת להם נשאים של תקווה, במובן הטוב של המילה. וגיליתי שיש כמה מאפיינים שמשתפים לכל האנשים האלה. ואני חושב שהמאפיינים האלה זה כמו איזה קרקע פוריה שמאפשרת לתקווה לשגשג. ואני רוצה לחלוק אתכם 5 מאפיינים, שאני בטוח שיכולים לעזור לכל אחד ואחת מאיתנו לעורר את התקווה בתוכו, גם בתקופה המורכבת כמו שלנו. אז המאפיין הראשון של סוכנים של תקווה הוא שיש להם חלום. חלקם זה אפילו סוג של חלום פיזי, סוג של חיזיון. אני יודע שלמאור זינון יש חיזיון כזה, אולי הוא ישתף בפאנל בהמשך. ואנשים האלה יודעים בדיוק מה החלום שלהם, והם מחויבים לחלום שלהם, ויש להם למה לקוות. והדבר המעניין הוא שאצל רובם החלום הוא לא חלום אישי. הוא לא חלום לעצמם. הוא יותר חלום אוניברסלי. הוא קשור לכל בני האדם, הוא קשור לחברה טובה יותר. והאנשים האלה הם חולמים והם לא עוזים, אל תתבלבלו. זה לא פנטזיה שמנותקת מהמציאות, זה חלום שמחובר למציאות. הם יודעים למצוא את האיזון העדין בין רגליים על הקרקע לראש בשמיים, שמדמיין. זה הופ, זה לא אופיום, שמטשטש את הקשר עם המציאות. הם לא חולמים באספמיה. אז הדבר הראשון שמאפיין סוכנים של תקווה, זה שהם אנשים חולמים. גם מרטין לותר קינג אמר I have a dream. הוא לא אמר I have a plan. המאפיין השני של סוכנים של תקווה, זה אנשים שמוכנים להיות השינוי שהם חולמים עליו. הם מוכנים להיות השינוי שהם רוצים לראות בעולם. כלומר, הם מבינים שהתקווה זה משהו אקטיבי ולא פסיבי. תקווה זה לא משהו שמחכים לו, זה משהו שמביאים. תקווה אי אפשר להשיג שנמצאים מתחת למיטה בתוך השמיכה ואומרים מה יהיה, או מצקצקים על כל הצרות של העולם. הם מבינים שצריך עכשיו להיות הדוגמה שהם רוצים לראות בעולם. זה עצמו הברון מיכנהאוזן שמרים את עצמו מהבוץ דרך השיער. וחשוב לעשות את ההבחנה הזאת בין אופטימיות לבין תקווה. הרב יונתן זקס עשה הבחנה מאוד מעניינת בין שניהם. הוא אמר שאופטימיות זה האמונה שיהיה פה יותר טוב, שמחר יהיה יותר טוב. אבל תקווה זו האמונה שכולנו ביחד יכולים להביא את הטוב הזה. וזה הבדל משמעותי. כלומר, תקווה זה לא משהו שמישהו מביא לנו. זה לא לחכות שהנסיבות ישתנו. תקווה זה היכולת לדמיין עתיד טוב יותר ולהבין שיש לי תפקיד בלהביא אותו. תקווה זה להבין שהגורל לא נכתב עבורנו, אלא אמור להיכתב על ידינו. ואם האופטימיסט והפסימיסט מסתכלים על המציאות ומפרשים אותה בצורה אחרת, איש התקווה לא רק מסתכל על המציאות, הוא רוצה לשנות את המציאות. יש משהו חתרני בלהיות סוכן של תקווה. הוא חותר תחת המציאות כדי לשנות אותה, הוא מהפכן. הוא מסתכל על המציאות והוא אומר, המציאות הזאת לא ראויה לי. אני רוצה מציאות אחרת, אני רואה מציאות אחרת. ויש לי תוכנית ויש לי דרך ובואו אחריי. זה סוכן של תקווה. הפסיכולוג צ'ארלס סניידר, שהוא היה אחד החלוצים באלה שחקרו את הפסיכולוגיה של התקווה, אמר שלא מספיק שיהיה לנו חלום.
כדי שתהיה תקווה. לתקווה חייבים להתקיים 3 פרמטרים. 1 זה חלום, 2 זה דרכים שונות כדי להגשים את החלום, ו3 זה מסוגלות. חלום, דרך ומסוגלות. חלום זאת אומרת שאנחנו חייבים להחזיק כל הזמן את התמונה, את האימיג' של העתיד הטוב שאנחנו רוצים. להפעיל את השריר של הדמיון. כשמפעילים את השריר של הדמיון זה מייצר בהירות. וכשיש בהירות הרצון מתחזק. וכשיש רצון יש דרך. וזה מוביל לפרמטר השני. שיש להם דרכים שונות להשיג את החלום. סוכנים של תקווה יש להם דרך, יש להם אסטרטגיה, יש להם פרויקט חיים. ואם דרך אחת חסומה הם ילכו בדרך אחרת, כי הם לא יוותרו על החלום שלהם. והפרמטר האחרון זה מסוגלות. סוכנים של תקווה זה אנשים שמאמינים בעצמם, שהם יכולים לשנות, שהם יכולים להשפיע. זה לא מובן מאליו. אולי אחד האנשים שעשה את ההבחנה הזאת בין אופטימיות לבין תקווה בצורה כל כך טובה היה ברק אובמה. שהוא כתב את הספר החוצפה של התקווה. ושימו לב מה הוא אומר. הוא אומר שהתקווה היא לא אופטימיות עיוורת. זה לא להתעלם מגודל המשימה שלפנינו, או מהמחסומים שעומדים בדרכנו. זה לא לשבת בצד, או להתחמק מקרב. התקווה היא הדבר הזה בתוכנו שמתעקש, למרות כל הראיות ההפוכות, שמשהו טוב יותר מחכה לנו. אם יהיה לנו את האומץ להגיע אליו ולפעול למענו ולהילחם עבורו. סוכנים של תקווה זה אנשים שנלחמים עבור החלום שלהם. הפרמטר השלישי של סוכנים של תקווה זה אנשים שמוכנים לצאת מעצמם עבור אחרים, עבור החברה שבה הם חיים. הם מבינים שהנפרדות היא רק אשליה. כולנו מחוברים זה לזה, כולנו קשורים זה בזה. כולנו רקמה אנושית אחת גדולה. ולכן עדיף לקדם הרמוניה מאשר להיות צודק. כן, הם לא נאיבים. הם מבינים שיש לנו דעות שונות ולפעמים אנחנו חלוקים ולא מסכימים. אבל בלב שלנו אנחנו דומים. ברוח האדם אנחנו זהים. או הכוח שלנו זה מה שמחבר אותנו, לא מה שמפריד אותנו. ולכן סוכנים של תקווה תמיד מנסים לקדם אחדות בעזרת המגוון. הם לא רואים במגוון משהו מאיים, להפך. הם רואים במגוון משהו שמחזק אותנו, שמעשיר אותנו. הם תמיד עובדים עם המשפט היהודי, ואהבת לרעך כמוך, או בגרסה הטיבטית, others before self. זה משפט שכתוב בענק בכניסה לכל בתי הספר הטיבטים בדרמסלה. others before self. כי זה מה שהם רוצים לחנך את הילדים שלהם מגיל צעיר. לשירות, לנדיבות, לנתינה עבור האחר. וזה מעניין שסוכנים של תקווה, גם אם יש להם קושי גדול או משבר גדול, זה רק מגדיל את הצורך שלהם לתת. וזה לא פרדוקס. כי הם פשוט רואים בנתינה סוג של חוסן. הם רואים בנתינה סוג של כלי להתמודד עם הקושי ועם האתגר שלהם. ומה שמאפשר להם את זה, זה שהם אף פעם לא רואים את עצמם כקורבנות של הנסיבות. לא תראו איש של תקווה רואה את עצמו כקורבן של הנסיבות. וזה לא פשוט לא להיות קורבן של הנסיבות. אני חושב שאם אתה לא קורבן של הנסיבות, אתה לא צריך להתחרט על מה שהיה. אתה כל הזמן עסוק בדמיון של העתיד שאתה רוצה שיהיה פה. ואני חושב שיש לנו כל כך הרבה דוגמאות בשנה האחרונה, מה זה 7 לאוקטובר, של מעורבות אזרחית, של ערבות הדדית, כמה סיפורים של חטופים צעירים בשבי, שנתנו את המזון שלהם לחטופים יותר מבוגרים מהם. עדינה משה מניר עוז, בת 72, שהייתה בשבי ושוחררה בעסקה, ולפני שהיא שוחררה, היא רבה עם השובים שלה, שהיא לא רצתה שישחררו אותה. היא רצתה שישחררו מישהי אחרת, שהיא יותר מבוגרת ממנה, ובמצב רפואי פחות טוב משלה. תסתכלו על כל פצועי צה"ל, קטועי הגפיים, עכשיו, בימים האלה. מסתבר שהדבר המרכזי שמעסיק אותם בבתי החולים, זה איך הם יכולים לעזור לכל החיילים שהגיעו עם אותם פציעות אחריהם, כדי להשתקם. כל כך הרבה סיפורי גבורה וסיפורי השראה של אנשים שמתוך מצוקה אישית כל כך גדולה, הצליחו להרים את הראש מעל המים ולתת. ואני חושב שזה הסוד של התקווה. אתם רוצים תקווה? תיתנו תקווה למישהו אחר. זה הסיפור שלנו. אנחנו נותנים תקווה אחד לשני. הייתי לא מזמן איזה משפט בפייסבוק שנחרט לי בזיכרון. לא יודע בדיוק איך הוא הולך, אבל הוא הולך משהו כמו, אם אתה מקבל עזרה ממישהו שנמצא במצוקה קשה, זו לא עזרה, זו אהבה. סוכנים של תקווה זה אנשים של אהבה.
המאפיין הרביעי של סוכנים של תקווה זה אנשים שמבינים שרק האור מנצח את החושך. מה שמנצח חושך ורוע ובערות זה לא כוח, זה רק אור. כשנגביר את האור, החושך ייעלם. כל המורים של החוכמה דיברו על זה בכל התרבויות. אם זה בודה שאמר ששנאה אי אפשר לרפא בעזרת שנאה, אלא רק בעזרת אהבה, וזו אמת נצחית, אמר בודה. אם זה גנדי שאמר שאם נמשיך להילחם בעין תחת עין, כולנו נהיה עיוורים. כמה רלוונטי לתקופה שלנו. סוכנים של תקווה מבינים שכדי להתמודד עם תקופה מורכבת, צריך להגביר את האור למול החושך. צריך להגביר את האהבה למול השנאה. צריך להגביר את האחדות למול הנפרדות. צריך להגביר את האתיקה למול השחיתות. וזה נותן תקווה. זה נותן תקווה כי אין לנו שום שליטה על החושך. אבל יש לנו שליטה מלאה על היכולת שלנו להגביר את האור. ובתקופה חשוכה, כל אור קטן הוא משמעותי. וסוכנים של תקווה זה כמו מגדלורים קטנים, אבל עם השפעה גדולה. ואם בכל זאת, בתוך הנסיבות המטורפות שלנו, אנחנו נופלים ברגעים לייאוש, וזה קורה לכולנו. אני מציע לזכור משהו שגנדי אמר, שכל כך רלוונטי היום. הוא אמר, כשהייאוש יכה בך, זכור שההיסטוריה הוכיחה שתמיד ניצחו האמת והאהבה. היו עריצים ורוצחים, אבל בסופו של דבר הם תמיד נפלו. חשוב על כך תמיד. עבור סוכנים של תקווה, ייאוש זה לא תוכנית עבודה. והמאפיין האחרון של סוכנים של תקווה, זה שיש להם פרספקטיבה אחרת לחיים. זה אנשים שמבינים שאין מקריות בחיים. שום דבר לא קורה סתם. לכל דבר יש משמעות. המציאות היא מעבר למה שאנחנו רואים בעיניים הפיזיות שלנו. וגם כשמסתכלים על המשברים שהאנושות עוברת בשנים האחרונות, כמו הקורונה או כמו 7 לאוקטובר, הם עדיין אומרים שזה לא הגיע סתם. זה בא ללמד אותנו משהו. זה קשור לאיזה גורל משותף שלנו, זה קשור לקרמה קולקטיבית שלנו. והם אפילו מעיזים לומר שיש להם תפקיד כדי לרפא את הקרמה הזאת. סוכנים של תקווה זה אנשים שרואים בכל קושי הזדמנות. הם עובדים עם כל מה שהחיים מביאים לפתחם. זה לא מובן מאליו, זה לא פשוט לעשות את זה. הם כל הזמן מצליחים להתמיר את המבט שלהם לחצי הכוס המלאה, למה שטוב, למה שחיובי. הם תמיד נמצאים בהוקרת תודה על מה שיש. כשהכנתי את ההרצאה הזאת חשבתי איזה דוגמה אני יכול לתת של אנשים שיש להם פרספקטיבה אחרת לחיים. והדוגמה שעלתה לי הייתה עידית אוהל, שנמצאת איתנו פה. והאמת היא שהכנתי את ההרצאה, עידית לא הייתה חלק מהפאנל. היא הצטרפה ממש ברגע האחרון לפאנל. ועידית, אני חושב שאת השראה עבורי ועבור הרבה מאוד אנשים. ואני שמעתי פודקאסט שעידית עשתה. פודקאסט שנקרא מעבר. אני ממליץ לכם לשמוע את הפודקאסט הזה. ואני חושב שהוא מעורר השראה. ואני אתן דוגמה אחת, אולי אחרי זה בפאנל תפתחי את זה קצת יותר, על איך אפשר לראות בפרספקטיבה אחרת את החיים. כי עידית, כמו שאתם יודעים, היא אימא של אלון אוהל, שנכתב במסיבה בנובה, ועדיין נמצא בשבי. ועידית מספרת בפודקאסט שאין לה שליטה על איך אלון יחזור. ואין לה שליטה על מה עושים לו בשבי. ואין לה שליטה על מה הממשלה עושה כדי להחזיר אותו. והיא מבינה שיש לה שליטה רק על עצמה, על המחשבות שלה ועל המעשים שלה. והיא בחרה לעשות פרויקט מוזיקלי כדי לתת השראה לאלון, כי אלון הוא מוזיקאי, זה התדר שלו. והיא עשתה את הפרויקט המדהים של הפסנתר הצהוב בכל רחבי הארץ והעולם, והיא עשתה את זה והיא בחרה במוזיקה, כי מוזיקה זה כלי שמחבר בין אנשים. היא רוצה לחבר את החברה שלנו, את הפילוג והשיסוע שבתוכנו, כדי שלחטופים יהיה לאן לחזור. זה לא מספיק להחזיר אותם. צריך שיהיה להם לאן לחזור. אני יודע שגם אמין עושה פרויקטים עם מוזיקה שמחברים בין ערבים לבין יהודים. אולי אספר על זה קצת יותר בפאנל. בעיניי זה מדהים, עידית. זה מעורר השראה, וזה ממש נוגע בלב של הפרספקטיבה לחיים של סוכנים של תקווה, שהם עושים הבחנה מאוד ברורה בין דברים שיש להם שליטה עליהם לדברים שאין להם שליטה עליהם. והם משקיעים את כל המשאבים שלהם במה שיש להם שליטה עליהם. הם מבינים שאין להם שליטה לנסיבות ועל המציאות, כמו שהיא כרגע. אבל יש להם 100% שליטה על איך הם בוחרים להגיב למציאות הזאת. Responsibility, היכולת להגיב, או Responsibility, יכולת לקחת אחריות על החיים שלהם. וסוכנים של תקווה זה אנשים שלוקחים אחריות על החיים שלהם. כמה שזה חסר במדינה שלנו. ואם נסתכל על כל המאפיינים הללו של סוכנים של תקווה, נראה
שבניגוד לאופטימיות, שזה סוג של טלנט, זה סוג של כישרון מולד, יש אנשים יותר אופטימיים, יש אנשים פחות אופטימיים, תקווה זה סקיל, זה רישיון נרכש, אפשר ללמד אנשים תקווה. זה כמו שריר בחדר כושר. למה? כי אם תסתכלו על כל המאפיינים האלה, תראו שכולם תלויים רק בנו, לא באף אחד אחר ולא בנסיבות. לא צריך להיות גנדי ולא מרטין לותר קינג כדי להיות סוכן של תקווה. וגם כל האנשים שתראו פה בפאנל, הם לא דלאי למה ולא מאמה תרזה. הם אנשים פשוטים כמוני וכמוכם. הם פשוט אנשים שהעזו לחלום. והאמת שאם נסתכל עם עיניים פנימיות יותר, נגלה שיכול להיות שלכולם בעצם יש אותו חלום. ליצור פה עולם טוב יותר. ואנחנו מציינים היום את יום הפילוסופיה הבינלאומי. וכל הסעיפים הללו של סוכני התקווה נוגעים בדיוק בלב ובמהות של הפילוסופיה. כי לפילוסופיה יש חלום, ליצור פה חברה טובה יותר. והפילוסופיה מבינה שכדי ליצור חברה טובה יותר, צריך קודם כל ליצור אדם טוב יותר. צריך למצוא מסה קריטית של אנשים שמוכנים להיות עכשיו השינוי שאנחנו רוצים לראות בעולם אחר כך. והמהות של הפילוסופיה זה למצוא את האמצעים הטובים ביותר, איך אפשר לעזור לאחרים, לעשות טוב לאחרים. והפילוסופיה היא זו שמעודדת אותנו ומלמדת אותנו איך להגביר את האור, להגביר את היופי, להגביר את הטוב, להגביר את האהבה. והגישה הפילוסופית לחיים היא זו שמראה לנו שיש עומקים שונים לפרש את המציאות שאנחנו נמצאים בה, ואפשר להפוך כל קושי להזדמנות. אז קודם כל אני רוצה לברך את הפאנליסטים, הוכרזתם רשמית כפילוסופים וכנשאים של תקווה, במובן הטוב של המילה. ואני רוצה לאחל לנו שנעז לחלום, ושנעז להיות סוכנים של תקווה, ונזרע זרעים של תקווה, לא עבור עצמנו, אלא עבור כל מי שאיבד אותה. כי זה הסיפור שלנו. אנחנו נותנים תקווה אחד לשני. אני מאחל לנו שיהיה לנו ערב משמעותי מלא בתקווה, שהחטופים יחזרו, שהעקורים יחזרו לביתם, ושנצליח לאחד את החברה שלנו מבפנים, כי מגיע לנו יותר. וביחד אפשר להביא את היותר הזה, כי זה המהות של תקווה. תודה רבה. תודה לעידן. אני רוצה לספר לכם שקיבלתם ספר כזה כשנכנסתם. ספר שנקרא נקודות של אור, לא תכננו להדפיס אותו. זה ספר שבעצם לוקט במהלך השנה האחרונה, ממש אחרי 7 לאוקטובר. טקסטים שנכתבו על ידי אנשים שלומדים באקרופוליס וגם כמה אאוטסורסינג, שחגית שנמצאת פה ואישה של מילים אספה. ובעצם הספר הזה נכתב כדי לתת נקודות של אור בתוך השנה הזאת. השיר ששמענו בהתחלה שמוריה הלחינה, הוא השיר הראשון, נכון? הוא השיר שפותח, כתבה אותו טלי ליאור שחברה באקרופוליס ונמצאת פה. זאת מתנה גדולה, תיקחו את זה איתכם הביתה ויש פה הרבה תזכורות טובות של לבבות פתוחים. אני רוצה 2 מילים על אקרופוליס. מה זה בכלל אקרופוליס החדשה? הרבה אנשים שנמצאים פה מכירים, אבל אולי לא כולם. אקרופוליס החדשה היא בעצם עמותה ללא מטרות רווח. אני אומרת את זה כי זה בעיניי פלא גדול שהדבר הזה מתקיים. כל מי שעושה את הערב הזה, את השנה כולה, את הלימודים, את כל מה שאנחנו עושים באקרופוליס, עושה את זה בהתנדבות מתוך תחושה שזה הדבר הכי משמעותי שאנחנו קיבלנו ויש לנו צורך אז להעביר את זה הלאה. יש לנו 6 מרכזים בארץ ובעצם פילוסופיה הוא הדבר הכי פרקטי שאנחנו יכולים לעשות בחיים שלנו. זה בעצם תרגול יומיומי של כל מה שאנחנו הולכים לגעת בו היום, ובהרבה מובנים השנה האחרונה ככה דחקה אותנו לממש יותר את כל הכלים שאנחנו עובדים איתם כל הזמן, או עובדים עליהם כל הזמן, אבל הפילוסופיה רלוונטית תמיד, ולא רק בשנה הזאת. ואנחנו נכיר קצת יותר דרך המפגש שיהיה לנו הערב. אני מתרגשת מהערב הזה משום שאני חושבת שלא רק יאמרו פה מילים, אני מזמינה אתכם להיות ככה עם סבלנות ועם קשב, תכף כשככה נשב לתוך הפאנל ויהיו שאלות.
אבל יותר מזה אני מזמינה אותנו להיות מאוד מאוד נוכחים עם הלב, כי יש לי הרגשה שכשנסיים את הערב אנחנו נצא עם איזשהו סוג של רטט של חוויה שביחד אנחנו יכולים, למרות כל המסרים המפרקים שמגיעים אלינו מבחוץ, שאם נסתכל ימינה ושמאלה ונראה אנשים שחולמים את אותו חלום ועובדים בשבילו, אז יש סיכוי ממש טוב שהחלומות שלנו יתגשמו. אז אני פשוט מזמינה את כולנו להיות נוכחים. יהיה לנו בערך שעה עכשיו של פאנל ושל שיח עם שאלות לפאנליסטים שלנו. לאחר מכן יהיה לנו תרגילון קצר, ואנחנו נסיים שוב במוזיקה. וב-10 בלילה נצא מפה, אני מאמינה, אולי קצת יותר מורמים וקצת יותר קדושים, ועם כלים טובים להמשיך את המסע הזה בתוך העולם, בתקופה הלא פשוטה הזאת. אז תודה שאתם כאן, ואני מזמינה את הפאנליסטים, אחד אחרי השני, לעלות ולשבת. כן, אז אני מזמינה את, זה לא חייב להיות לפי הסדר, כי יהיה לכם מאתגר לצאת, אבל את מעוז ינון. מעוז תכף יספר, מעוז איבד את הוריו באירועים הקשים של 7 לאוקטובר, ומאז הוא פועל ביתר שאת ובאומץ למען קידום השלום. מזמינה את עידית אוהל, אמא של אלון. שאנחנו יודעים שאלון עדיין מוחזק בשבי בעזה. עידית מביאה כל כך הרבה כוח, תקווה ואמונה, ועושה כל כך הרבה עבודה למען הטוב ולמען העתיד. אני רוצה להזמין את, נעשה את זה פשוט, רחלי קודם, ואז רחלי ראובן. משוררת, אישה של מילים שמביאה נקודת מבט ייחודית על כאב ומביאה כל כך הרבה ריפוי דרך המילים שלה. אני רוצה להזמין את אמין אל ג'מאל. אמין הוא איש חינוך שפועל שנים, אני מכירה אותו שנים, פועל שנים ללא לאות כדי לעשות גשר בין תרבויות ומגזרים, ופועל בעיר לוד שהוא מקום מאתגר, עושה שם עבודת קודש בכל מה שקשור לחינוך. ואני רוצה להזמין את רונן חלבי. רונן מגיע מעבודה סוציאלית והקים ביחד עם אמין עמותה בלוד של יהודים וערבים לפני 15 שנה, ובעצם בשנים האחרונות מנהל את אקרופוליס החדשה בישראל, ונוגע גם בעולמות העבודה הסוציאלית וגם בפילוסופיה, בכלי הזה שנקרא פילוסופיה. תודה שאתם כאן. מיקרופון, חסר לנו? מיקרופון. טוב, זה יהיה כך. אני אפנה אליכם עם שאלות, ואתם תענו ככה מתוך הלב. אם יש משהו, אנחנו לא נפתח את זה לשאלות מהקהל. אני כן רוצה להגיד שאם יש משהו שאתם רוצים להגיד אחד לשני תוך כדי, אתם יכולים. ואני אתחיל כן, מעוז, אתם אפילו יושבים לפי הסדר. ממש מצטיינים, כל הכבוד. עשינו חזרה לפני. אז מעוז, אני אגיד שאני פגשתי אותך דרך ראיון, שאתה בוכה תוך כדי הראיון, ואני בכיתי תוך כדי שראיתי אותך. וכשהתחלנו לעבוד על הערב הזה, אז ככה שיתפתי מישהי והיא אמרה, ערב על תקווה, ברור שמעוז צריך להיות. ואתה היית יזם עוד לפני 7 לאוקטובר, אבל בעצם מה שקרה ב7 לאוקטובר, אני אומרת, גרם לך להיות סטארט-אפיסט של שלום. שזה בעצם, על זה אתה עובד, זה בעצם מה שאתה עושה. ואני חושבת שאולי אני אגיד, שתוך כדי זה גם חווית, כך נדמה לי, איזו התעוררות מאוד מאוד גדולה. אתה דיברת על זה. אז אני אשמח שתשתף בעצם מה קרה ב7 לאוקטובר, מבחינתך, ומה
ומה אתה עושה מאז? וואי, איזה ערב מדהים, אני ממש מתרגש להיות פה. וגם פה בזווית הזאת יש לי 2 דודות ו2 דודים. אחות של אמא חיה ודוד חיים, אחות של אבא תמר ודוד דידו. איזה כיף שאתם פה, ואתם יודעים שאתם איתי תמיד, אבל... ופשוט נהיה פה ערב משפחתי עבורי, שאני מרגיש כמו בערך בבר מצווה. ובכלל, אח שלי הוא הדוקטור לפילוסופיה. ואם מישהו היה אומר לי לפני 7/10, מעוז, הולך להיות יום הפילוסופיה הבינלאומי, ואתה תהיה בפאנל, הייתי כאילו... היית אומר לאח שלך, אתה רואה? לא, הייתי צוחק, אין סיכוי. אז איך ממש אני מתרגש להיות פה עם הפאנל המדהים הזה. אני חייבת להגיד, אני לא יודעת מתי יצא לכם פעם אחרונה להיות במקום של כל כך הרבה לבבות מונחים פתוחים. cherish, תהיו בזה. כן. כן. ואז באמת מאיפה להתחיל? אז אני רוצה להתחיל שהגענו, המשפחה, האחים והאחיות, ל7/10 מוכנים. אבא ואמא הכינו אותנו לרגע הירצחם. וזו הבנה שהייתה לי ככל שהימים והשבועות אחרי 7/10 עברו. ואני רוצה להסביר איך הם הכינו אותנו. אבא היה חקלאי. פלח הכי טוב בארץ, זה לא רק המשפחה והדודים והדודות יגידו, כל מי שעסק בחקלאות בארץ ב50 שנה האחרונות יגיד, יעקובי חקלאי מספר 1. ולא משנה כמה השנה הקודמת הייתה נוראית. בצורת, שיטפונות, מזיקים, גלי חום, גלי קור, והוא תמיד בארוחת ערב היה משתף את הילדים, כמה המצב בשדות גרוע, הוא תמיד היה אומר, אבל בשנה הבאה נזרע עוד פעם חיטה. כי השנה הבאה תהיה טובה יותר. אבל זה התפקיד שלי יעקובי, לעשות את השנה הבאה טובה יותר. אני אלמד, יפיק לקחים מטעויות העבר. אני לא יודע הכל, אני אתייעץ עם פלחים, חקלאים, יועצים, פרופסורים. אני אקנה את הזרעים הכי טובים. אני אכין את האדמה, דשן אותה, אכין אותה לגשם, ואזרע חיטה. גם השנה. ועכשיו אנחנו באנו לזרוע לא רק תקווה, אנחנו היום נזרע 3 זרעים. נזרע תקווה, נזרע את זרעי העתיד, ונזרע את הזרעים הכי נדירים והכי קשים, את זרעי הסליחה. ואמא שהייתה אומנית ויצירתית ומדהימה, אין סוף דברים, היא הייתה ציירת מנדלות. והיא נתנה לי רק מנדלה אחת. לפני 8 שנים שפתחנו את אברהם תל אביב, והייתי בטוח שהמנדלה מדברת בכלל על אברהם ויזמות ועסקים ותיירות. אברהם הוסטל, כן. אברהם הוסטל תל אביב. כן. ובמנדלה שהיא ציירה לי כבר ב-2016, היא ציירה כל החלומות שלנו יכולים להתגשם אם יהיה לנו האומץ לרדוף אחריהם. יש לכל אחת ואחד מכם מתנה גלויה של מנדלה של אמא שלי ביציאה. ויומיים, 3 ימים אחרי 7/10, אח שלי, הדוקטור לפילוסופיה, ביום השני של השבעה, שאנחנו היינו השבעה הראשונה של המלחמה, לא חיכינו להודעה, לא חיכינו לשום דבר, הוא ביקש מהמשפחה להוציא מסר אוניברסלי שאנחנו לא מחפשים נקמה. אנחנו לא רוצים ולא מבקשים נקמה על הרצח של ההורים שלנו, כי זה לא יחזיר אותם לחיים. וזה רק יגדיל את מעגל השנאה והפחד והאימה, שגם לא התחיל ב7/10, ולא התחיל לא בצוק איתן, ולא בעופרת יצוקה, ולא בעמוד ענן, והוא גם לא התחיל ב48, הוא התחיל בערך לפני 100 שנה. המעגל שאנחנו לקודים בו, ואנחנו רוצים לשבור את המעגל הזה. ובאותו לילה היה לי את החיזיון שהזכרת, ואני מפורק כולי, והגוף שלי כואב כאב שאי אפשר לתאר, ואני כולי בדמעות, בוכה בלילה, ואני רואה בבכי שלי את כולם, כל מי שפה וכל האנושות, כולנו בוכים ביחד. ואנחנו בוכים והדמעות זולגות לנו על הפנים ומתחילות לרדת לנו לגוף, ואז אני רואה את הגוף שלנו בפעם הראשונה, והוא מרוסק, הוא פצוע, הוא מדמם, הוא שרוף מהמלחמה. וזה מראה כזה מחריד, אז רק בכיתי עוד ועוד, וכולנו בוכים עוד ועוד, והדמעות שוטפות לנו את הגוף,
ומרפאות אותו, כמו בסרט מצויר. אנחנו נהפכים להיות שלמים ובריאים בחזרה. ואנחנו כולנו ממשיכים לבכות ולבכות, והדמעות מתחילות לרדת כבר לאדמה, ואז אני פעם ראשונה מסתכל על האדמה, ואני רואה שכל האדמה זה דם. אין שטיח ואין פרחים ואין כלום, רק דם. אז אנחנו בוכים עוד יותר, כי זה כל כך נורא. ואנחנו ממשיכים לבכות, והדמעות שלנו מתחילות לשטוף את הדם מהאדמה, ולתאר את האדמה. ואז האדמה נהיית נקייה וזוארת ופורחת, ואז אני רואה דרך. מאוד ברור, כמו שאנחנו פה, רואים אחד את השני. אני רואה דרך. אני רואה דרך השלום והפיוס. ואני מקבל החלטה ללכת בדרך הזאת על מנת לרפא את עצמי. להציל את עצמי מהאוקיינוס. טבעתי 3 ימים, אני טובע, פיזית, טובע באוקיינוס של צער, אובדן ושכול, וכל הגוף שלי מפורק לרסיסים. ואני מקבל החלטה ללכת בדרך הזאת על מנת לרפא את עצמי. והיום בערב אני פה, אנחנו פה על אותה דרך, והיום הדרכים שלנו מצטלבות, וזה אושר גדול, ואין לי מילים. וואו, כן. זו פעם שנייה שאני שומעת את זה. אני רוצה לשאול, כשאנחנו, שני דברים שעולים לי. אחד, באמת החקלאי, זה שזורע, זאת הכנה מדהימה לעבוד עם הדבר הסיזיפי הזה שנקרא אדמה. ואני חושבת שהרבה מובנים, מה שאנחנו מנסים לעשות בסתיו הזה שאנחנו חווים, בחושך, שאולי אפילו לא עדיין הכי קיצוני, זה פשוט באמת לזרוע את עצמנו ואת הכוונות שלנו, ולדעת שהתוצאות לא יהיו, אני לא הייתי חקלאית, אני קונה את העגבניות בסופר, מנסה שנבין שהם, מה שנקרא, אבל להבין שיש המון דברים שמתרחשים שאנחנו לא נראה אותם אפילו מהר, אבל התהליכים הם משמעותיים. רגע, אני אקטע אותך, אנחנו נראה אותם ממש מהר, עד 2030, בסדר? תצטטו אותי, mark my words, עד 2030 יש ויכול, ואנחנו נעשה שלום בין הירדן לים, והבאתי בבקבוק הקטן פה, אני סוחב אותו איתי כל מקום, יש כאן את הנוסחה גם. יש פה בבקבוק הזה את הנוסחה, איך נעשה שלום. בשמן סומסום? כן. אני אשמח לשמוע. לא, אבל לפני זה, כן. זה נשאיר את זה לסוף, שאף אחד לא ילך באמצע. לא סתם נכתב בספר תהילים, הזורים בדמעה ברינה יקצורו. זורים בדמעה. זה עצוב וזה כואב וזה מפרך. אז בואו נזרע רגע. תקווה, עתיד וסליחה. תקווה, בדיוק כמו שאמרת, היא פעולה. לא מוצאים את זה וזה לא יכול ללכת לאיבוד. תקווה היא פעולה שעושים אותה ביחד עם אחרות ואחרים, על ידי זה שמדמיינים עתיד טוב יותר ופועלים ביחד להפוך אותו למציאות. זה כל כך פשוט לעשות תקווה. זה כזה פשוט. הנה הסברתי את זה ב30 שניות. ואנחנו כל הזמן אבל צריכים לשאול את עצמנו ולהיות מאוד כנים אם הפעולות שלנו אפקטיביות. אם אפקטיביות זה מדהים. אנחנו הולכים להגיע לחלום שלנו, להגשים אותו. ואם הן לא אפקטיביות, זה לא סיבה להתייאש, ולא סיבה להרים ידיים, וזה לא סיבה לחפש בניירות של הסבתא איזה אזרחות זרה. זה רק סיבה להחליף פעולה. ויכול להיות שהפעולה שאתמול הייתה אפקטיבית, היא לא אפקטיבית היום. ומה שהיום אפקטיבי, לא אפקטיבי מחר. ככה עושים תקווה. ואני מזמין את כולנו הערב, מה שאנחנו כבר עושים, בואו נמשיך לעשות תקווה. עתיד הוא איפה שאנחנו נפגשים. ואני רואה את המציאות בדיוק כמו שכולם פה רואים, מציאות מדממת. השנה הכי עקובה מדם, ב100 שנות סכסוך ישראלי-פלסטיני. הפער, החברה הישראלית מפורקת. הפער בין ישראלים לפלסטינים הכי גדול שהיה פעם, אבל, וזה אבל הכי גדול שאני נתקלתי בו אי פעם, אנחנו נפגשים בעתיד. אנחנו נפגשים בעתיד. לא רק החברה הישראלית, לא רק הישראלים והפלסטינים, האנושות כולה נפגשת בעתיד שמבוסס על שוויון והגינות, הכרה והיכרות משותפים, פיוס וריפוי, שקט וביטחון. זה העתיד, אלה הזרעים של העתיד. אבל בשביל שנוכל to resource ourselves, to build the future, אנחנו חייבים לסלוח. ואת זה למדתי מחמזה עוואודה, פעיל שלום פלסטיני, שאמר, אני סולח על העבר, אני סולח על ההווה, אבל אני לא מוכן לסלוח על העתיד.
לא לעצמי ולא לאף אחד אחר. ואז אני שאלתי את עצמי, מעוז וחמזה הוואודה, הייתם רוצים לאמץ אותו, להתחתן איתו, שהילד שלכם, אבא שלכם, איש מדהים. וגם נראה טוב. הוא פנוי? מה? בואו אחרי זה. לא בשבילי, לא בשבילי. זהו, רגע, נבלתי. לא, אם אנחנו בענייני שידוכים, פשוט פתחנו את הערב בלחשוב על שידוכים. חמזי. שאלתי את עצמי, אז למי אני צריך לסלוח על מנת לבנות את העתיד? התשובה המיידית הייתה, לחמאס. חמאס רצח את ההורים שלי, ועוד, וחטף את הבן שלך, ורצח 1,200 איש באותו יום. חמאס הוא ארגון טרור פונדמנטליסט קיצונית שהורג ורוצח על אנשיו שלו, ובשביעי לעשירי הוא פעל על פי הטבע שלו. זה הטבע של הארגון הזה, לרצוח אנשים חפים מפשע. אני קיבלתי החלטה לסלוח לו, סלחתי. אבל אני רציתי לנקום ולהעניש, ושישלמו את המחיר, מי שהבטיח להורים שלי, פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם, כולל במאי 2021 שחיסלו את כל מנהרות החמאס, כולל שבנו את החומה הכי גבוהה, הכי עמוקה, עם הציוד האלקטרוני הכי משוכלל, ההשקעה הכי גבוהה למטר שהמין האנושי בנה אי פעם בחומה, שהצלה על הבית של ההורים שלי, רציתי לנקום בממשלת ישראל שהפקירה אותם. והרגשות האלה הרסו אותי מבפנים. הפסקתי לתפקד כבעל, הפסקתי לתפקד כאבא, הייתי רק ממוקד בנקמה. ואחרי ששמעתי את חמזה הבנתי שמצאתי את המפתח להשתחרר מהכלא, שמי שגרם לי עוול, החמאס וממשלת ישראל, שקלו אותי בגורל אכזר ובודד, שהורס אותי מבפנים, הבנתי שהמפתח הוא בסליחה. סליחה זה החלטה שכל אחת ואחד מאיתנו יכולים לעשות, על מנת לצאת לחופשי, ולהיות אנשים מאושרים ובריאים, שפועלים ובונים עתיד טוב יותר, וזה המפתח הקסם, והכוח על אנושי, אבל שהוא שלנו, ואני החלטתי להשתמש בו, ומאותו רגע אני מפוקס, וכל האנרגיות שלי הם אך ורק בבניית עתיד טוב יותר בין הירדן לים. תודה, מעוז. אני חושבת שאתה מתאר כל כך הרבה, זאת אומרת, מציאות ונסיבות, שיש לנו פה את הדימוי שבחרנו לפתוח דלת לתקווה, שזה סלע ענק שכל כך קשה להרים אותו, אין שום היגיון בזה שהוא יתרומם, אין לו שום סיבה להתרומם, והוא מחובר לבלון הליום קטן, לבן. יש כל כך הרבה סיבות לשקוע ולהתפרק, ותמיד אנחנו אומרים כולנו שגם מי שזה לא פגש אותו במעגל הקרוב, ואם אני מרגישה ככה, אז מה מרגיש מישהו שפגש את התופת הזאת במעגלים הכי קרובים? אבל אתה מתאר כל כך הרבה כלים שעוזרים לנו להתרומם, וכולנו זקוקים לכלים להתרומם. זה לא אומר שאנחנו לא מתרסקים מדי פעם, לוקחים רגע נשימה, אבל הכוח להרים את עצמנו, כוח של סליחה, כוח מאוד מאוד גדול. תודה רבה. תודה. ואני עוברת לעידית, באמת גם עידן הזכיר את זה, אני חושבת שהפודקאסט שיש לנו, פודקאסט מעבר, שמנהלות אותו שתי חברות באקרופוליס, נועה והדר, עושות עבודה נפלאה. אני חושבת שהפרק איתך היה באמת פרק שגם שמעתי אותו יותר מפעם אחת, וגם שיתפתי מהטקסט הזה ששולחים לחברות ואומרים, אתם חייבות לשמוע אותה, אתם חייבות לשמוע אותה. אני אשמח שאת תשתפי קצת בבחירה שלך. את מאוד מהר, אנחנו מכירים את המשפחה, את גם נירית וציפי שבאקרופוליס, מאוד מהר הבנו שאת נתת כיוון לכל המשפחה, ובעצם אמרת איך פועלים בתוך הדבר הזה שאלון נחטף. ואני אשמח שאת תספרי על הדרך שבה את בחרת לפעול, ומאותו רגע זה מה שאת עושה. תודה. וואי, אני חושבת שהדבר הכי קשה שאמא יכולה לחוות, זה אם משהו קורה לבן שלה. אני חושבת שזה משהו כל כך בסיסי, שאנחנו כאימהות, גם אבות, שמשהו קורה לילדים שלנו, אנחנו כמו איזה
צריך, כמו שאתה אומר, להילחם, לעשות הכל בשביל להגן על הילד. וכן, במחשבות על נקמנות ועל דברים כאלו שאמורים כביכול להיות בשיח ישר אחרי חטיפה של הבן. אבל לא, אני לא יודעת להסביר את זה במדויק. אבל יש משהו שבאותו רגע אתה רגע עושה עצירה. יכולת הזאת היא רגע לעצור ולהבין שאתה יכול לבחור איך להגיב לסיטואציה. זה מה שהופך אותנו לא רק לבני אדם, אלא לאנשים של תקווה או לא תקווה, אבל לאנשים שהם לא פועלים קודם כל מתוך תחושת קורבנות. לעולם לא הרגשתי, בטח לא ב7 לאוקטובר, שאני קורבן למשהו. ואני חושבת שזה הבסיס או ההתחלה של כל מה שיוביל אותי, ובטח את המשפחה, למה שעשינו. כי כשאתה נמצא בסיטואציה הכי קשה בחיים, ואתה לא מרגיש קורבן, אתה רואה את העתיד. כי אדם שהוא מקום של קורבנות, הוא מאשים ומסתכל אחורנית, ולא רואה את מה שצריך לראות, שזה איך לפעול ואיך לצאת מתוך המקום הזה למקום טוב יותר. אז בפריזמה שאני ככה ראיתי איך שקובי בא הביתה, וזה היה כבר 8 לאוקטובר, כי זה היה כבר 1 בלילה, שהוא חזר מסורוקה, והבין שאלון לא שם. חזר הביתה ואני ככה באמת ככה, הוא הגיע הביתה והוא פשוט עמד מולי, רונן וענבר, האחים של אלון, היו בבית, וגם גיסתי וגיסי. והוא פשוט אמר, אלון נחטף. פשוט ככה, אבל אלון נחטף חי. ואני זוכרת את הרגעים שבהם אני סוגרת את העיניים, מודעת שיש לי את ענבר ואת רונן שמסתכלים עליי. ומה שאני הולכת להגיד, או איך שאני הולכת להגיב באותו רגע, יכתיב הכל. אז ברור שאני אומרת, טוב, אנחנו נעשה מה שצריך, נילחם, ואלון חוזר, זה ברור, הצבא, העניינים. הייתי מאוד נאיבית ב8 לאוקטובר, אבל זה היה לי ברור שאלון חוזר. והיה לי ברור שאני צריכה להילחם לאיזה בית אלון יחזור עליו. כי זה העניין. לאיזה בית החטופים יחזרו. ואני צריך להסתכל על הדברים ולהבין שפה יש לנו אפשרות לשינוי. זה בא דקה אחרי, כן, בהתחלה זה היה, אוקיי, איך אנחנו דואגים לשלום, לבריאות הנפשית שלנו כמשפחה, כאני, כאימא, וקובי. וגם אחר כך, אלוני היה לו כל כך הרבה חלומות. אז לנסות להגשים ולממש אותם, כי אם זה קורה ואם זה קיים, אז יש משהו שיוביל אותו חזרה. אם זה היה, נגיד, הוא רצה לעבור לתל אביב, אז הדירה, ארגנו לדירה ביחד עם החברים שלו, ואם הוא רצה ללמוד בבית ספר רימון, אז אלוני התקבל לבית ספר רימון. אלוני התקבלת, אולי אתה לא יודע, אבל התקבלת, יש לך מלגה לשנה בבית ספר רימון, ועוד הרבה דברים, אבל זה לא מספיק. זה פרסונה, זה לאלון. יש פה משהו מעבר, וכן, הפסנתרים הצהובים, זה יצא מאיזשהו מקום שהתחיל מאלון. תמיד אנחנו מקבלים השראה ממישהו, לא מ-250, כן? אנחנו מקבלים השראה ממישהו. נורא קשה לנו לתפוס משהו שהוא גדול. וכל האנשים המדהימים שאתה הבאת לפה, לכל אחד יש משהו, אבל התחברנו למשהו שבתוך אותו אדם. ואז הייתי חייבת לחבר אנשים לאדם, לאלון. ומתוך זה לצאת לכולם, או ל101. זה תמיד ה101, כן? סך הכל, שאלון הוא אחד מהם. כרגע זה 101, אז זה היה 250.
ולראות כל הזמן איך אנחנו יוצאים מהמקום של 7 לאוקטובר למקום טוב יותר. ואני תמיד אומרת, אני אשת חינוך, מורה לפני 7 לאוקטובר, מורה לאומנות, אז כן, אומנות זה משהו מאוד בסיס, ככה משמעותי בחיים שלי. ואני כל הזמן אומרת, יש פה משהו גדול יותר. יש פה משהו גדול יותר. זה מעבר אליי ולאלון. יש פה מסע קולקטיבי שלנו בהיותנו במדינה הזאת. כולנו בחרנו, כל מי שנמצא פה בחר לחיות פה במדינה הזאת. ומה שקרה פה הוא נוגע בכולנו. ואם אנחנו רוצים להרגיש שנוח לנו, טוב לנו, בטוח לנו לחיות פה, אנחנו צריכים וצריכות לפעול לטובת הדבר הזה. אני פועלת שאלון יחזור, אבל אני פועלת ואנחנו פועלים שיהיה פה משהו טוב יותר. ולכן כל דבר שאני עושה, כל פעילות, אם זה הפסנתרים ועכשיו משמרת 101 של האימהות, זה בא מאיזשהו מקום, שדרך אגב גנדי, אתה יודע, משמרת 101 זה לגמרי, כן. כמובן גם כשאני עושה הסברות או כשאני מדברת, תמיד אני לוקחת משפטים שלו, וזה מדהים כי אני ידעתי על קיומו גם לפני 7 לאוקטובר, ובאותו רגע זה כאילו הוא בא אליי ואמר לי, עידית, את נלחמת בלי אלימות. זה כאילו זה היה לי ברור שהלחימה שלי תהיה לא אלימה. לחימה שלי תבוא מאהבה, מנתינה, מחיבור. זה היה ברור, כי זה העתיד שאני רוצה שיהיה פה. אוקיי, 7 לאוקטובר קרה, אבל 7 לאוקטובר קרה שאנחנו נזכר ונדע מה אנחנו באמת מצפים מהמדינה הזאת. ואם לפני כן היינו קצת ככה לא בטוחים, אני חושבת שהיום אנחנו יודעים יותר. ובשביל שזה יקרה, אנחנו צריכים לפעול. אז אני רוצה באמת לחבר עוד משהו שהוא מאוד מאוד חזק מבחינתי שעובר אצלך. אני מרגישה את זה, כי אנחנו לא מדברים רק על פעילות, על doing. אני חושבת שאנחנו מדברים באמת על איזשהו סוג של תפיסת עולם ופרספקטיבה, שהיא, אני אעז לומר, פילוסופית, רוחנית. זאת אומרת, את מדברת בטקסטים שלך על זה שיש פה איזשהו מסע של הנשמה. אמרת משפט בפודקאסט, אני לא חטופה, אלון חטוף. אנחנו לא באותו מקום, ויש לנו אחריות אחרת. ואני יודעת שאת עובדת עם המקום הזה של יש הרבה מעבר לנגלה. הפרספקטיבה הרוחנית הזאת, זאת אומרת, זה משהו שהיה לפני, זה משהו שהתעורר אחרי, זה משהו שהוא... איך אפשר לעבוד עם זה? איך את עובדת עם זה? אני נורא מתחברת למה שאמרת, למוסק. מאוד מתחברת לזה. כאילו, היו לי אבני דרך לפני 7 לאוקטובר שהכינו אותי ל7 לאוקטובר. אז להיות רוחנית, זה הרבה התחיל לפני, שנים לפני, ובטח בשנתיים לפני החטיפה. שבו הבנתי שלכל אחד מאיתנו יש פה מסע. וכן, אני מדגישה את זה. אלון נחטף. אלון נחטף. אני לא נחטפתי. אני עוברת מסע, זה כאילו זה נקודה כזה, זה אני ואלון. ועכשיו כל אחד הולך לדרך שלו. ובסוף אנחנו ניפגש שוב, ואנחנו ניפגש אחרת. כי אני כבר לא אותו אימא שהייתי ב7 לאוקטובר, אני לא אותה אדם שהייתי לפני 7 לאוקטובר, ובטוח, 100%, הוא לא אותו ילד, שהוא יחזור. ולכן, לכל אחד מאיתנו יש את המסע. אלון, אנחנו כהורים, זה אני חייבת להגיד, אנחנו כהורים הרבה פעמים מרגישים שהילדים הם ההמשך שלנו, או שיש לנו בעלות עליהם, או שיש לנו כאילו שליטה עליהם. וזה מוטעה, זה דווקא יביא להרבה סבל, אם אנחנו בגישה הזאת. אנחנו כן, אנחנו האימהות, אנחנו מולידות אותן, ואנחנו כהורים מגדלים אותן, אבל הם לא שלנו. הם לא שלנו. יש להם מסע בעולם הזה שלהם. וכמו שאומרים, מה, הרשית לו ללכת למסיבה? מה זאת אומרת הרשיתי לו ללכת למסיבה? זה בחירה שלו, הבחירה החופשית בעולם הזה. והוא הלך ואמרתי לו, וואלה,
תפדל, כמו שאומרים, תהנה, תבלה. חודש וחצי לפני כן הוא חזר מטיול במזרח שנהנה. ישנתי מעולה דרך אגב, גם בצבא כשהוא היה בצבא, גם כשהוא היה טיול איך ישנת, הילד שלך בטיול? מעולה, מעולה. כי זה החיים שלו. וכנראה איפשהו, יכול להיות שיחשבו שאני פסיכית, איפשהו, לפני שהוא ירד לעולם הזה, הוא אמר לעצמו, וואלה, אמא, לא אמא, אז לא הייתי אמא, הייתי מה שהייתי, וואלה, אני הולך לעשות איזשהו מסע, ואני הולך כנראה להיחטף, סתם אני אומרת, אני הולך לעשות פה שינוי בעולם הזה. ואת תהי אמא שלי. ואני הסכמתי כנראה לדבר הזה, להיות האמא שלו. איפשהו, אני כאילו כל פעם אומרת לעצמי את זה, וכנראה, כי יש לנו מסע. ואני במיוחד אומרת את זה עכשיו לאחרונה, בכל יום הילד, לפני כמה ימים, או אתמול היה יום הילד, לא זוכרת. אז אני אומרת את זה עכשיו להורים, ואימהות, להורים. זה המצב שאנחנו נמצאים עכשיו, מזעזע של מפונים, ואני מכירה הרבה שהם מפונים, ואני מכירה הרבה אני גם בצפון דרך אגב, אנחנו חיים בצפון, ויש הרבה טילים ועניינים. אם לא ניקח את ההזדמנות עכשיו כדי להעביר חוסן ולתת כלים לילדים שלנו, כי אולי אני קצת פסימית ממך, כי לא פסימית, אני ריאלית אולי. אני אומרת, אני לא חושבת שזאת המלחמה האחרונה שלצערי הרב תהיה במדינה שלנו, אני בטוחה שבעוד 20 שנה יכול להיות שיקרה, יכול להיות. הוא על זה. יכול להיות. אבל מה שאני אומרת בהקשר לזה, אנחנו כהורים, לקחת את המקום הזה כהזדמנות, לתת לילדים שלנו כלים שכשהם יגדלו, מה הם יגידו? וואלה, עברנו תקופה קשה, וואלה, הכל חטופים, מפונים, whatever, אבל ההורים שלי, מה זה עמדו בזה? אני בסדר, אנחנו בסדר, כן? להרגיש שאנחנו יכולים לעמוד בזה. בוודאי, אבל יש הורים, בגלל זה אני אומרת את זה, יש הורים, ואני חווה את זה, במיוחד זה, שלא, אל תסתכל על התמונה הזאת, זה לא קשור אלינו, לא, זה סתם איזה מישהו, ככה, ואז אני אומרת, אוקיי, איפה השריר הזה, איפה אנחנו מפעילים אותו מול הילד? אז עידית, אני רוצה רגע לקחת את זה למקום, אני רגע רוצה למרקר משהו מאוד חזק שאמרת, כי זה באמת הנושא הזה של פרספקטיבה, עידן אמר את זה בפתיח שלו, של לראות את המציאות אחרת. אני חושבת שחלק מהחוסן של אדם שהוא, עוד פעם, אני קוראת לזה פילוסוף, לא משנה, שהוא מסתכל על המציאות ומבין שמה שאנחנו רואים הוא מאוד מאוד חלקי, זה רק הנגלה. אנחנו לא רואים את כל הסיפור, וההבנה הזאת שבאיזשהו אופן כל אחד מאיתנו מגיע עם איזשהו כוח, עובר איזשהו מסע, שכל מה שבאנו לעשות פה זה באמת איזשהו סוג של נקרא לו התעוררות, התפתחות, כל אחד ונסיבות חייו. וזה מאוד מאוד חזק להצליח לראות את זה כשהסיטואציה היא כל כך מורכבת. נכון, זה דווקא בתקופה הזאת, ודווקא במצב שאנחנו נמצאים, זאת ההזדמנות שהיא נותנת לנו. כן. והכי חזק זה דווקא בתקופה הזאת, להיות במקום שהוא הכי חשוב, שדיברת עליו, של האוטסורסינג, של נתינה. בדיוק, של להיות במקום של השפעה. וזה הדבר המהותי, אני חושבת שזה קרה יום או יומיים אחרי החטיפה, שבו התחלנו עם הקמפיין הזה של בוא ניתן עזרה למישהו אחר, דווקא בתקופה הזאת, כדי שאנחנו נתחזק ושנרגיש שאנחנו ביחד, שאנחנו שם עבור אחד השני. זה המהות של הדבר הזה, זה לא רק אני, זה כולם בתוך הדבר הזה. וכשאני לעצמי מה אני, מה שנקרא. ואני עוברת, תודה עידית, תודה. את באמת משהו מיוחד, ואת באמת השראה להמון אנשים, ותודה עלייך. ואני עוברת לרחלי. ורחלי, אני חושבת שגם אמרתי את זה בפודקאסט שהקלטנו, וכל פעם שאני אומרת את זה יש לי טיפת צמרמורת ועל גבול כזה של ריגוש של בכי. כשאני חושבת עלייך ועל המילים שלך, זה מזכיר לי משפט של אתי הילסום, שאמרה, כל מה שאני רוצה זה להיות רטייה על פצעים רבים. שזה כל כך חזק, ויש משהו, אני חושבת שכל מי שמכיר את הטקסטים שלך ואת השירה שלך,
זה בדיוק מה שאת עושה, פשוט מניחה רטייה על פצעים רבים. אני יודעת, כי את משתפת בזה, שאת באה מתוך, כן, גם עולמות של התפרקות, אבל עם בחירה מאוד מאוד ברורה להרים את הסלע. להרים את הסלע, ושוב, ולא עבור עצמך, אלא כדי לשאת איזשהו, להיות נשאית. להיות נשאית. אז אני אשמח שאת, כן, אולי תספרי מה נותן לך כוח, ומה נותן לך כוח לתת כוח לאחרים. שמחה. קודם כל, אני ממש מצטערת שהראש שלי כל הזמן לשם. יש לי אי נוחות עם זה. אז רק שתדע שזה מפאת... שהיא מנומסת באופן כללי, פשוט כרגע. ועוד מילה אחת לפני שאני מתייחסת למה שאת אומרת. ממש יש לי רצון מהלב לקחת חצי דקה רגע ולהנכיח את הנס הזה שקורה פה. חשבתי לעצמי כמה כוחות היו צריכים לעבוד בשמיים ובאדמה כדי שהדבר הזה יקרה כאן, ושלא נתרגל לרגע כאילו באנו לכנס, חנינו, נכנסנו, הלכנו. אני ממש רוצה לתת לזה נשימה. אני חושבת שזה לא פחות מנס, ואני חושבת שאחד הדברים שהולכים איתי בכתיבה זה ההיזכרות שכל פעולה היא נס. כל פעולה היא נס. אז לפני שאני בכלל משהו מניחה כאן בפאנל, אני ממש מרגישה מסתופפת בין ענקים, אז תודה על הזכות. שלא נתרגל לנס הזה. ולגבי מה שנותן לי כוח, אם היית מסכימה שאני אתייחס לזה בשיר. מסכימה לך. אני אשמח. אני אתייחס לזה בשיר שאני חושבת שמסביר בכלל על המשימה שלקחתי על עצמי. לפני הרבה שנים, לטובת מי שאולי לא מכיר, אני רק אניח שאני כבר כמעט 20 שנה מתמודדת עם 3 מחלות אוטואימוניות שלא מצאו להן מרפא, ויחד עם זאת אני אדם מדהים ושמח. ובאמת, לא אני אומרת, אנשים אומרים. אז זה לא כל כך משנה, כי באמת הרוח היא הרבה הרבה יותר גדולה ועצומה מכל חתיכה בגוף הזה שהחליטה להיות ככה בגלגול הזה, ואולי זה גם חלק מכל המשימה הזאת שלי, כי אולי אם לא הייתי נשארת אי שם אחורה יהירה, מתבדלת, מתנשאת, חושבת באיזה חשיבות עצמית. אז תודה לאל, 20 שנה של פירוק אגו זה לא רע. אבל סיפור מתוך החיים שלי שבמידה רבה הכתיבה את הייעוד שלי, את השליחות שלי ואת הבחירה שלקחתי בתוך עולם שאני חובה שאין בו המון בחירה. אז במעט שיש זאת הבחירה שלקחתי. הייתי בת 1.5 שנה כשנשרפתי. מי יודע כמה מים רותחים נשפכו עליי, על בית החזה שלי, על הבטן היודעת שלי, על ליבי הזך בשנים. מי יודע כמה אשמה נשפכה עליה, על המטפלת המקסימה שהייתה לי אז. לילי קראו לה. לי. רק לי הביאו אותה. ובכל זאת. וכל העולם מתלקח, כולו. וכשנשרף במקום אחד, עולות להבות בכל השמיים. עד היום, רותי, וחלפו עשורים. אם מישהו מתקרב אליי לבית החזה, אני צורחת כמו אמבולנס. עד היום, כדי לנשום, אני צריכה סוללת כבאיות, ואדם שמוכן להיות בשבילי מים. יש רק דבר אחד לעשות איפה שיש שריפות. להיות מים. רק מים. להזליף בשקט פעימות לב ותקווה, שתכף יתקלף האור המת ויצמחו חיים חדשים. להיות מים ולהתפלל לאש, שלא תלך מעצמה לעוד מחוזות נפש, לעזור לה להירגע, רק שקט, רק לעשות לך לב ממים. אני נשבעת, תכף יבואו עננים ויבכו עלינו,
על הלהבות שאנחנו מגדלים בתוכנו, על הצער שאיננו יוצאים ללמוד כיבוי אש בנפשנו. תכף יבואו עננים ויורידו עלינו דמעות, ונוכל רק להושיט יד לכוויות ולחבק אותן וללמוד מה הן שריפות ואיך הן קורות ואיך לעשות אותנו מים מבעוד מועד. אז כשאת שואלת אותי מה נותן לי תקווה, אני מרגישה שכמעט חיים שלמים הכינו אותי לתקופה הזאת, ככה זאת ההרגשה שלי. במובן הזה שכשאיבדתי את היכולת לתפקד, ואני לא יכולה ללכת מחדר לחדר, ואני בשיא הפוריות שלי, בשיא החיות שלי, סיימתי תואר שני והייתי אמורה לרוץ לדוקטורט, ופתאום כל הדבר הזה נלקח ממך באבחה אחת. ויש לי תינוק קטן, עכשיו הוא כבר תינוק גדול, בתקווה שיביא לי נכד נכדה בעזרת השם וקרוב, תגידו אמן. איזה קהל של החיים. אז החוויה של הכנעה ושל שמיטה, אני מתרגלת אותה המון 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 שנים. החוויה שיש, כל אחד יקרא לו איך שהוא רוצה, אני קוראת לו בורא או הבורא, מבחינתי אני לא זזה בלעדיו, שום שורה, שום מילה, אני לא יודעת לכתוב לבדי אם הוא לא מניח את הכוח הזה, אני לא יודעת לעשות את זה. אבל אני יודעת ששנים שנים אני מתרגלת לקום מרסיסים. ואני רק אוסיף, את שומרת על הזמנים, נכון? אז אני רק אספר רצף, נשרפתי בגיל 1.5 ואחר כך היה לי רצף של דברים מאתגרים ואחר כך עוד רצף, ובין יתר הדברים לפני 12 שנה התגרשתי. ואני זוכרת שהלכתי לישון באחד הלילות, גירושים עבורי בתפיסה שלי זה חורבן, לא פחות מזה, לא משנה מי בוחר מה בוחר. ואני זוכרת את עצמי נכנסת לישון וחולמת בלילה שכל המנורות בבית שלי נפלו והתרסקו וכל הבית מלא רסיסים, הכל. ואני יושבת בין הרסיסים ולא יודעת מה לעשות, פשוט לא יודעת מה לעשות, אפילו לא בכיתי, זה מין קיפאון כזה. וכמו בכל סרט טוב, זה החלום היחידי ב-53 שנותיי שהיה לי חלום שהיה לו סוף טוב, כי אין לי דברים כאלה. אבל החלום הזה עשו איתי חסד מלמעלה, ובעודי יושבת קפואה, לא יודעת מאיפה להתחיל לאסוף את מה עושים? אני רואה בחלום את אמא שלי, באה עם שקית כזאת של סופר, וזה, ובצורה פשטותית של אישה פשוטה מתוניס, אבל סופר סופר מבריקה ומדהימה. פשוט הולכת עם השקית של הסופר ומתחילה לאסוף רסיס, ואני מסתכלת ואני אומרת, אבל יש פה מיליארדים של רסיסים, כאילו, והיא לא מדברת, והיא פשוט מראה לי איך קמים מרסיסים. לא קמים בבת אחת ולא ביום אחד, ולא צריך להתייאש מזה שרואים כל כך הרבה רסיסים. מתחילים ברסיס הראשון, ואחר כך ברסיס השני. והמיומנות הזו, שבעל כורחי, אני מרגישה שספגתי אותה, וההתפתחות הרוחנית, אני תמיד אומרת, קשה מאוד ללכת למכון כושר כשאתה כבר כולך גמור ותפוס. אבל אם אתה מתרגל את הרוח, את הכוח של הרוח, את הידיעה המוחלטת שהכל קורה כפי שהוא צריך לקרות ואפס טעויות ביקום, אז כשמגיע לפתחך משהו קשה, יש לך את השרירים, אני אקרא לזה, את היכולות להתחיל לקום מהרסיסים האלה ולדעת, זה אמירה קשה מה שאני אומרת עכשיו, אבל אני מצטרפת ככה בהמשך לאנשים, לאמיצים שלפנייך, ליפים והאמיצים, רגע, מה אמרתי? גיל המעבר, יואו. לא, אבל שיש סיבה לכל דבר. כנראה. כן, משהו.
לא זוכרת. אני אגיד לך מה, אני רוצה שנייה רגע למשוך עוד משהו מתוך הדברים שלך. כן, תמשכי, כי אחרת. מה זה קורה? כי אני חושבת, כל היום קורה. את יודעת, כמו שאמרת, יש נס בעצם ההתכנסות הזאת. כאילו בואו נזכר רגע. רגע, נזכרתי, מחילה. לכי על זה. לכי על זה, סבבה. זה בהמשך לקודמיי, שבאמת, אם אני אוחזת בתפיסה, שאפס טעויות ביקום, וכל מה שבא לפתחי בא לתיקוני, ואני באמת אוחזת בזה, בתפיסת העולם הזאת, מקודקודי ועד קצות אצבעותיי, אז גם אני יודעת, כמו שעידיתי אמרה, משהו מאחורה, זה קשה להסביר את זה כשזה באותו הרגע. מה שקשה לי להגיד זה כמו, תנסו רגע לאחוז את העומק של זה. כאילו טוב שזה קרה, לא במובן שטוב שזה קרה, אלא אולי לולא זה לא הייתי בונה את החיים שלי, את רחלי, בצורה הרבה יותר נכונה, כי אני לא חייתי את החיים של רחלי ראובן. אני חייתי חיים של מישהי שחשבתי שזאת אני, ניסיתי להיות מישהי, הסתבר שכל המקומות דפוסים. מה זה חולי? חולי זה אדם שהולך ומתרחק מעצמו, מהמהות שלו. כן? אז במובן הזה אמרתי, אוקיי, טוב שהכל מתרסק, עכשיו אני אנסה לבנות לאט לאט ולהבין מי אני, למה אני פה, ולשאול את השאלות הנוקבות ביותר. אז מה רצית עוד לשאול, למשוך? מה שאני רוצה להגיד, אני רגע רוצה לחזור לכל מה שאמרת וקודמייך, ואני רוצה רגע להזכיר לנו את הנס הזה. אנחנו יושבים פה, שנה וקצת אחרי שהתחילה המלחמה. אתם מרגישים שאנחנו בבועה? זה לא נורמלי מה שקורה פה. כמות הראייה האופטימית, המילה אופטימית היא אפילו קטנה מדי, מה שקורה פה, אני לא יודעת, אין לי מילים לתת לזה, ואני חושבת שהדבר הזה זה לא סותר את זה שדברים מתפרקים, להפך, מלא דברים מתפרקים, אני מושכת את זה כי זה דברים שגם את מדברת עליהם, מלא דברים מתפרקים, מלא צורות מתפרקות, אי אפשר להתעלם מזה, אף אחד מאיתנו לא מתעלם ממה שקורה, אבל לצד זה, אני חושבת הנס שאנחנו מנחכים כרגע, שדברים נולדים, ממש עכשיו, מתוך השבר הזה נולד כוח עצום, בדמות בני אדם, וזה רלוונטי לכולם, וזה מאוד מאוד חזק כשאנחנו מתאחדים. האנשים האלה שיודעים לעשות את זה, זה מאוד חזק, כשאנחנו עושים את זה ביחד, אין עלינו, אין סיכוי לחושך. בסדר? זה כבר הדברי סיכום, אבל אני יודעת את זה, אני מרגישה את זה, ואני יודעת שאתם יודעים, לא כל מי שהזמנתי בה היום, זה לא מתאים לכולם. זה לא מתאים לכולם, אבל מי שזקוק לאינפורמציה הזאת ולתדר הזה, חייב עוד אנשים כאלה לידו. אני רוצה להתחבר למה שאת אמרת, כי הזכרת את המילה קו, ובמילה תקווה יש את המילה קו. ואני חושבת שהיכולת למשוך מתוך סך כל המציאויות, הרי העולם הזה מרובד, יש בו המון מציאויות. בשעה שיש מציאות אחת והיא קורית והיא אמיתית, בו זמנית יש עוד מציאויות שאם תהיה שם מסה קריטית שתסכים להעביר את העיניים שלה משדה אחד לשדה אחר, אנחנו נוכל להתחיל למשוך קווים חדשים. אני רק אסיים בלהגיד, אמרתי את זה גם בפודקאסט, בסופו של דבר בני אדם הם מספרי סיפורים. בסופו של דבר כל אחד מאיתנו מספר את הסיפור שלו, כותב את הסיפור שלו, מספר את הסיפור שלו, ואפילו נותן את השם לכריכה. אמרתי בפודקאסט שבסיפור שלי כל אחד פה הוא סיפור. יכולתי באיזושהי נקודה בזמן לקום ולהגיד, אין לי בית פיזי, אין לי זוגיות כי התגרשתי, אין לי בריאות, ואין לי, והכל היה אמת. הכל היה אמת. ובאותה נשימה, באותה פעימה ונקודת זמן, יכולתי לקום בבוקר ולהגיד, יש לי ילד מופלא, יש לי משפחה מדהימה, יש לי חברים שאין דברים כאלה, אני משפיעה בקנה מידה, ברוך השם זכיתי, לא אני, לא מצד עצמי, השירים, הגיעו לכל עבר, אני עסוקה בטוב, אני לומדת, כן,
וגם זו אמת לאמיתה בדיוק באותה מידה. לאיזה סיפור שווה לי ואני מסוגלת לקום בבוקר? רק לסיפור השני. אם אני צריכה לקום כל יום לסיפור הראשון, אני לוקחת צמיחה ולא כמה יותר. אני, במקרה שלי. וכל אחד ואחת זה סיפור גבורה. וגם הלאומי שלנו יכול להיות סיפור של טרגדיה שלא יוצאים ממנה, ויכול להיות סיפור כמו שאנחנו רואים פה, כן. של תקומה מעל טעם ודעת. אז זה מהמעט שאני מתרגלת, זה לא קל, אבל זה מאוד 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 מתגמל. תודה. מאוד, תודה רבה. תודה רבה. אמין. אמין, בשבילי אתה אדם שעושה עבודה מתמשכת כל כך הרבה שנים במקום לא פשוט. אני יודעת גם שיש לך פרספקטיבה של הרבה זמן כי נולדת, נכון? גדלת בלוד? היית ילד בלוד? ואתה רואה מציאות שמשתנה מול הפנים שלך. ובחרת באיזושהי נקודה בזמן לקחת חלק בעבודה חינוכית כדי to make a change, כדי לעשות את זה אחרת. אז אני אשמח שתשתף אותנו במה אתה פוגש בעצם ולמה בחרת לפעול דרך חינוך, ואולי גם אם אתה חווה שם רגעי חסד והצלחה. אני בטוחה שזאת עבודה לא פשוטה. תודה. אז קודם כל באמת תודה על ההזדמנות וישר כוח על העשייה. זה לא מובן מאליו בימים לא שפויים של הימים האלה. אז אני מלוד, נולדתי בלוד, גדלתי בלוד, נולדתי בשכונת הרכבת, אחת השכונות המוזנחות והמוחלשות, אם לא בלוד אז בארץ בכלל. התבגרתי בשכונת רמת אשכול, אחת השכונות הגדולות המעורבות בעיר, ולמדתי בבית ספר רשידיה עד כיתה ח'. אחר כך חזרתי לבית ספר, עבדתי כמורה לחינוך גופני אחרי שסיימתי הוראה לחינוך גופני, ומזה 16 שנים אני מנהל את בית הספר. עד לפני שנתיים הסגן שלי היה מחנך שלי שהייתי בבית ספר. כן. רגע של ניצחון. עכשיו יצא לגמלאות. 20% מהמורות הם היו תלמידות שלי. אז גם מורכב לעבוד בבית ספר. כשאני אומר רמת אשכול, שכונת הילדות שלי, אז אני גדלתי על שכונה מעורבת. נכון, לא למדתי בבית ספר יהודי, אבל למדתי בבית ספר ערבי, אבל השכונה עצמה, שכונה מעורבת. מבחינתי, החצר מתחת לבניין הוא המרחב החברתי שלנו. המגרש כדורגל בשכונה הוא המרחב החברתי. המתנ"ס מול הבניין זה המרכז הקהילתי שכולם נכנסים אליו ולא שואלים אתה ערבי, אתה יהודי, אלא נכנסים ומשתתפים בחוג. על זה אני גדלתי כילד. פעם כעסו עליי המשפחה שלי, כי היו בעיר עושים טורניר קט רגל, ואני בחרתי לשחק עם הקבוצה של השכונה הערבית היהודית ולא לשחק עם הקבוצה של המשפחה. המשפחה שלי הרבה שחקני כדורגל, אז לא בחרתי לשחק איתם, אלא דווקא עם השכונה ועם הילדים שאני גדלתי איתם ומכיר אותם. אבל עם הזמן בלוד הרבה דברים השתנו, ומבחינתי המכה המאוד מאוד קשה בבטן הייתה זה המהומות מאי 21 בשומר חומות. אז היו מהומות מאוד מאוד אלימות בערים מעורבות בכלל ובפרט בלוד, כשאזרח ערבי נרצח על ידי אזרח יהודי, ואזרח יהודי נרצח על ידי צעירים ערביים. ואז כל מה שגדלתי עליו, דברים משותפים, עשייה משותפת, ילדים ביחד, הכל פתאום קרס, והתחיל תהליך של פירוד וניתוק. לא יודע איך לקרוא את זה, פירוד, ניתוק, הפרדה, הרבה מחסומים פתאום בין החברה היהודית לחברה הערבית. והמתנ"ס שאני גדלתי עליו
פתאום חולק לשני חלקים, קומה למעלה ליהודים, קומה למטה לערבים, והפעלתון שהיה לתינוקות מ-0 עד 3, פתאום ימים ליהודים וימים לערבים. אז זה היה מאוד מאוד קשה, והמהומות עצמם היו מאוד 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 קשות. וכמנהל בית ספר, כל העשייה המשותפת ושיתופי פעולה בין בתי ספר פתאום הופסק. והיו שנתיים, ממאי 21 עד 7 לאוקטובר 23, היה נתק טוטלי. אבל קרה 7 באוקטובר השחור, שפתאום רואים את התושבים הערביים והיהודים בלוד, פתאום אכפת להם מלוד, פתאום מתגייסים, לא רוצים, כולם התחברו ישר למהומות שהיו, פתאום אף אחד לא רוצה שיהיה מהומות בלוד, אף אחד לא רוצה שתהיה התגרות מאיזה צד שהוא, ושהדברים לא יזליגו לאלימות, ויומיים אחרי 7 באוקטובר פתאום התכנסנו כל הפעילים הקהילתיים וארגונים אזרחיים, מה אנחנו עכשיו עושים על מנת שלא יהיה אלימות ולא נחזור למהומות מאי 21. לא מתוך שיתוף פעולה או מתוך חיים משותפים, אלא מתוך פחד, מתוך דאגה, מתוך חרדה, מתוך הפחד שחזרנו אליו שהיה לנו ב-21. ובאמת, בחודשים האחרונים הצלחנו כן לשמור על השקט, כי היו הרבה ניסיונות משני הצדדים להתגרות, ועמלנו יום ולילה, גיבשנו צוות שישב על המדיה ועל הרשתות החברתיות, על מנת לדעת מה קורה ותמיד לעדכן, וכל אחד בקהילה שלו או בשכונה שלו, לדווח ולעדכן על מנת לא לאפשר איזושהי זליגה לאלימות. וצלחנו את זה. ואני אישית דווקא ראיתי הזדמנות בהתגייסות הזו, שבאה מתוך כאב, ראיתי הזדמנות כן לחזור ולעשות פעילות משותפת ערבית יהודית, ולשמחתי מצאתי את המשוגעת מהצד השני, כמוני, מצאתי מנהלת קולגה שלי בית ספר לוי אשכול, ואמרנו בואי נעשה דווקא עכשיו, אחרי 5 חודשים של מלחמה, זה היה במרץ, דווקא עכשיו בואי נעשה משהו משותף. ובין בתי ספר, ואנחנו היינו צריכים את האישור של הרשות לא הסכימה. מה קרה לכם? מה פתאום? עכשיו מלחמה, בלגן, הורים לא יסכימו, יתנגדו. אמרנו בואי נעשה את זה בלי הרשות. והצלחנו כן לגייס תקציב, והלכנו על משהו כמו שאמרת, מוזיקה, משהו שהוא מחבר. ואמרנו נעשה מקהלה ערבית יהודית. ובחרנו קבוצה של תלמידי כיתה ד'. נכון שהפעילות התחילה מהילדים וסביב מוזיקה, אבל משם אנחנו כן עשינו פעילות של מורים ביחד, ואחר כך של הורים ביחד, וכל החששות שלנו שמה פתאום הורים פתאום עכשיו יסכימו למפגשים יהודים, ערבים, פתאום זה התקבל. וכן ההורים הגיעו, והיו מפגשים להורים ולמורים, והמקהלה עברה תהליך של לימוד מאוד ארוך, והלכו לאולפן והקליטו שירים. אני רוצה להגיד ששמעתי את ההקלטה של מקהלת צלילי השלום, שיר היונה, השיר שבחרו הילדים זה המפתיע. כי מה שמדהים שם, שהם מדברים הם אומרים מילים בעברית ובערבית, עכשיו אנחנו יודעים את זה, אבל זה פשוט... זה שיר היונה של אהוד מנור, שאומרים את אותם מילים, הרי יש מילים שאותה מילה זה בערבית בערבית, יד, מה זה בערבית? איד, רס, מה זה בעברית? ראש, עין, זה עין, והמון מילים. ואז השיר, אם יד זה איד ואם רס זה ראש, אז למה אין שלום? והם בחרו דווקא את הילדים של כיתה ד', הם אלה שבחרו את השיר הזה, והם צילמו ועשו תמונות בעיר ועשו וידאו קליפ,
ואז אנחנו בחרנו שאחד הקטעים שיכנסו לוידאו קליפ זה יהיה עם ראש העיר. ואמרנו שאנחנו ביום הזה מוציאים את הילדים לא עם צילומים, ודיברנו עם ראש מנהל החינוך, תאם עם ראש העיר, אנחנו לבוא לבניין של העירייה, והוא ירד ויצטלם עם התלמידים, ונכניס את הצילומים האלה כקטע על מנת להראות שתהיה אמירה שהרשות בעד פעילות משותפת. סיכמנו שבשעה 10 נהיה שם. אז בנינו לוז של השתלמו בכל מיני מקומות, וב10 נהיה בבניין העיר. אנחנו מגיעים לבניין העירייה, 40 ילדים, עם הצוות שלי והצוות של לוי אשכול, וממתינים שראש העיר ירד, פתאום הוא לא בלשכה שלו. איפה ראש העיר? יצא לסיור. מתי יחזור? עוד שעה. איפה אנחנו נחזיק את הילדים שעה? ואז אמרנו לך, קשה להחזיק את הילדים שעה. ואמרנו, אוקיי, אנחנו נלך לעשות צילומים במקום אחר ונחזור. ואז חזרנו ב-11, איפה ראש העיר? עדיין לא חזר. ואז ביקשנו מנציגת מנהל החינוך, תתקשרי אליו ותגידו לו שיש 40 ילדים מחכים מתחת לבניין, אם לא תבוא, אנחנו נבוא אליך לסיור. אנחנו כל הזמן עם אוטובוס כל היום. בסוף התקשרו אליו, הוא הגיע, והוא הצטלם איתם, והיו צילומים, והפקנו את הוידאו קליפ. ואז משרד החינוך לקח את הוידאו קליפ, והיה כנס באוגוסט, כנס פתיחת שנה, והם הקרינו קטעים ממנו, על מנת לתת השראה למנהלי בתי ספר, שהנה, דווקא בתקופה הזו, ודווקא בתוך הכאב, בתוך הדאגה, בתוך הימים הלא שפויים, אפשר לחלום ולעשות דברים משותפים ביחד. אז אני חושבת שזה כאילו, זה פעולה, זה בסוף ברור שעבדת עם עוד אנשים ומצאת משוגעת מהצד השני ועשיתם את זה ביחד, אבל אני חושבת שמה שאתה מדבר עליו זה על הכוח של, יכולת לוותר על זה, זה ברור שזו משימה קשה, לשכנע ולעשות, אבל הרגשת שזה משהו שהוא קשור אליך ולתפקיד שלך, כמו שכל אחד מהאנשים שיושבים פה, כמו כל האנשים שנמצאים בקהל שלנו, שכל אחד יש משהו שקשור אליו ובמעגלים שלו יכול להשפיע, ובסופו של דבר זה מוקרן איפשהו ונותן השראה. אני רוצה לשאול רגע לפני שנעבור לרונן, היה איזשהו רגע שלא ידעת אם תצליח לעשות חיבור שהיה נראה קשה מדי, שהיה נראה שלא בטוח שהדברים יכולים לעבוד בתוך הקריירה שלך? איזשהו רגע אחד? רגע אחד דרמטי שאמרת, וואו, אני לא יודע, אולי זה גדול עליי, אולי אי אפשר? אם היה כזה, ומה עזר לך בכל זאת? תראו, לרגע כן אמרת, אני מרים ידיים. יכול להיות שלא בדברים שקשורים בחיים משותפים וחברה משותפת, אלא בדברים שקשורים דווקא בחברה הערבית. ואחד הדברים שאני עושה בעמותת אזרחים בונים קהילה, שאני יושב ראש העמותה, אבל רונן הוא זה שייסד את העמותה לפני 20 שנה בלוד, עמותה ערבית יהודית, שכיום עובדת עם החברה הערבית בכל מה שקשור לקידום השכלה גבוהה ותעסוקה. ולפני כמה שנים, בן דוד שלי יש לו פיצוחייה, והוא התעסק עם כל ארגוני פשע. הם היו גונבים לו קשיו במסעיות, הוא קולט הקשיו ומוכר אותו ולא משלם להם. ונכנס לחובות איתם, סכומים גדולים, והם התחילו לדרוש את הכסף שלהם, ואין לו לשלם כסף. אז מאיפה גובים את הכסף? בחברה הערבית נהוג שמתחילים לגבות מכל המשפחה. כל מי שקרוב משפחה צריך לשלם. והתחילו לדרוש את הכסף שלהם מאיתנו, ואנחנו אמרנו, מה אכפת לנו? אתם גנבתם קשיו, הוא לקח את הקשיו, הוא מכר אותו, מה אתם באים לבקש את הכסף שלכם מאיתנו? לא, אתם צריכים לשלם. טוב, לא שילמנו, התעקשנו, ואז התחילו לאיים במילים ובטלפונים, לא שילמנו,
זה עלה מדרגה, יום אחד אני יורד, יוצא לאוטו שלי, רואה את הרימון הלם על השמשייה הקדמית, ושני גלגלים מנופצים. מתקשר למשטרה, באים, סוגרים את כל הכביש, עושים לי פדיחות בכל השכונה, וכיבוי אש, לא יודע מה, בשביל רימון הרם שעל השמשייה. טוב, מסיימים את כל הטרללה הזה, לא משלמים. אחרי כמה שבועות אני יוצא מהבית בבוקר, מגיע לאוטו, כל השמשיות שבורות כולו מנופצות, הגלגלים 4 גלגלים מנופצים. טוב, מה עושים? מתקשרים לביטוח לאומי, מתחילים להתקל, לוקחים את הרכב, בלגן. אבל עדיין לא משלמים, מתעקשים לא לשלם. והם לא מפסיקים ללחוץ על כולנו. ויום אחד אני מסיים בית ספר, שעה 3, חוזר הביתה, מגיע לבית, בית שלי קרקע, אז חונה את הרכב, פותח את הדלת, ואני יורד, ופתאום מאחוריי מגיע מישהו על קורקינט, ואני מסתכל עליו ככה, אני כאילו עומד, מסתכל עליו ככה, חשבתי שהוא נוסע. אז אני חוצה את הכביש בשביל להיכנס לבית, הוא בא מאחריי, ובום! יורה לי ברגל. מה, בחור צעיר? כן. אני כאילו בהתחלה לא הבנתי מה קרה, אני מסתכל על עצמי, לא רואה דם, אבל פתאום אני רואה את המכנסיים קרועים, שם את היד ואז אני רואה דם. הוא מסתכל עליי, הוא מוודא שכן נפצעתי, ואז אני אומר לו, ירית בי, והוא ממשיך. אני עדיין לא מרגיש, אבל אתה ירית בי, והוא ממשיך. מה הבנת ברגע הזה? שהנה, ממשיכים האיומים, שזה לא נגמר. אז ברוך השם, האורתופד אמר לי שאוקיי, זה לא נכנס בתוך הברך, זה רק מהצד, טיפלו בי והכל. עדיין לא שילמנו אז, אבל המשיכו לאיים, בסוף שילמנו. והעניין הזה שזה צעיר, כי שאלו אותי מי זה ומה ראית והכל, והבנתי מכל המתעסקים שזה בחור צעיר, והבנו שזה באחד בגיל 17, שעדיין לא סיים בית ספר. והבנתי שזה הגיל שלצערי ארגוני הפשע מנצלים בשביל להעסיק אותם בכל הירי. וזה הגיל שאולי גם עובר דרכנו, עובר דרך מערכת החינוך. כן. ואולי גם הוא עדיין נמצא במערכת החינוך. אבל בשביל כמה מאות שקלים הוא מוכן ללכת ולנפץ שמשות או גלגלים או לירות באוויר, וקצת יותר כסף לקבל בשביל לירות על אנשים. וכאן אני אומר שאני צריך בעיניי, מה שאנחנו עושים בעמותת אזרחים בונים קהילה, הליווי של הצעירים והעבודה עם הצעירים, זה במטרה שהם לא ילכו לשם, אלא יהיה להם נתיב אחר ומסלול אחר. כי אם לא יהיה להם מסלול אחר, קל להם ללכת עם מה שקורה אצלהם. הרבה כסף ובמעט. אני חושבת שזה הכוח של מה שאתה, זה סיפור אחד נקודתי, אבל אני חושבת שהעבודה החינוכית, זאת אומרת, אני חושבת שבסוף אנחנו בהרבה מובנים תולדה של מה שחינכו אותנו, הזרעים ששמו בנו, למה גידלו אותנו, ואתה נמצא במקום שהמשמעות של מה שאתה עושה היא קריטית, היא קריטית. אני לא יודעת מי עושה את זה אם אתה לא עושה את זה שם. אז תודה על השיתוף שלך. אחרון הפאנליסטים, רונן, גם באמת הייתה שותף של אמין לחלום ובאמת ליצור איזו עמותה לפני הרבה מאוד שנים, ואתה שיתפת שאחרי הרבה שנים בעבודה סוציאלית, או לא הרבה שנים, אחרי כמה שנים בעבודה סוציאלית פגשת את הפילוסופיה. אני אשמח שתשתף קצת על הכלים שאתה מוצא בתוך הפילוסופיה. קודם כל, כמו שאני אגיד הוא בערבון מוגבל, כי לא שמעתי מה הנוסחה של מעוז.
אנחנו צריכים לדבר על זה. שמן סומסום ישראלי. כי הוא אומר עד 2030 זה ייסגר, אז יכול להיות שזה ישנה את כל הפרספקטיבה של מה שאנחנו עושים כאן כרגע. נו, תגיד את הנוסחה, מה הנוסחה? אז אני אגיד את הנוסחה. תודה. חשבתי שאף אחד לא ישאל. השותף של אבא שלי, אסף, הוא היה בן כיתה שלי מגברם, שחיברתי ביניהם אחרי שאסף סיים את התואר שני בלימודי באגרונומיה, והם היו שותפים מ-2006 עד 2023, ו-2008 מזמינים את אבא שלי לסיור מקצועי באתיופיה. אבא שלי לא רוצה לנסוע, אומר אסף, זה אפריקה, עשה אתה. ואסף חוזר מאפריקה, אומר לאבא שלי, יעקבי, אתה לא תאמין, אתה לא תאמין. מה? באתיופיה מגדלים עשרות מיליוני דונם של סומסום, רק לצריכה בארץ זה 2 מיליון דונם, מייצאים מאתיופיה לישראל, התפוקה היא בסך הכל 30-35 קילו לדונם, שזה כלום ושום דבר, והכל קוצרים עשרות אלפי אתיופים ביד. אומר לי, יעקבי, זה לא יכול להיות, ואז הם מתחילים לחלום על זן של סומסום, עם תפוקה גבוהה ואפשר לקצור בקומביין. עכשיו, זה חלום שהמין האנושי מעולם לא הצליח לעשות. שלום זה קל. שלום זה קל. שלום זה קל. אנחנו עוד פעם ועוד פעם מוכיחים peace will prevail. אתמול ציינו 47 שנים לביקור של סאדאת. יש פה חלקכם, אני בטוח שהדודים והדודות שלי זוכרים. סאדאת בסך הכל 4 שנים אחרי מלחמת יום כיפור מגיע לארץ. ילדי ישראל מנופפים בדגל של האויבת הכי גדולה שלנו עד אותו רגע, בדגל של מצרים. הדעת הקהל נגד מסע ומתן, עדיף שרם בלי שלום מאשר שלום עם שרם. זה לא אני אמרתי, זה משה דיין אמר, אבל אני נולדתי בסך הכל 2 לפני, אבל זה כאילו טבוע בי הסיפור הזה. הצלחנו להגיע להסכם פיוס עם הגרמנים, טבחו 40% מאיתנו. ברואנדה, אוטו והטוצי, ב3 חודשים הם טובחים 1,000,000 איש עם מצ'טות. אדם, החלום שלי זה אדם הזה ברחובות. 500,000 מקרי אונס באתיופיה, רובם הדבקה מכוונת של HIV. שלום זה קל. סומסום שאפשר לקצור בקומביין לא הצלחנו. חולמים חלום, ואז הצעד השני זה הערכים. מה היו הערכים של הזן הזה? יבול גבוה ולקצור בקומביין, זה כבר אמרנו. ערכים תזונתיים גבוהים, עמידות לשינוי אקלים, לחומרי הדברה, והכי חשוב, שאפשר לגדל אותו בארץ. אנחנו רוצים לתקן את החברה הישראלית. והשלב השני, הם בנו קואליציה, זה מה שאנחנו עושים עכשיו גם. בנו קואליציה של מכוני מחקר, פרופסורים, אוניברסיטאות, חקלאים, סטודנטים, קואליציה, כי אי אפשר להגשים חלום גדול לבד. הצד השני, הם עשו תוכנית עבודה, תוכנית טיפוח. דידו יודע הרבה יותר מזה, אולי אחרי זה תעשה הרצאה על איך מטפחים. דידו הוא מומחה לעגבניות שרי. תוכנית טיפוח, ובתוכנית טיפוח שאתם הגיעו ל-2025, שאז החלום יהיה מוכן, ואז יכול להיות לנו חלום מדהים, עם ערכים, נהלים וקואליציה מדהימה ותוכנית עבודה. אם לא נוציא את זה לפועל זה לא יקרה. שלב החמישי להוציא לפועל. הם הציעו לפועל, הם הקדימו ב1.5 שנה. שבועיים אחרי 7 לאוקטובר נקצר בפעם הראשונה בעולם בשטחים החקלאיים של קבוצת שילר ליד רחובות זן סומסום ישראלי יעקבי. אני אקריא מהתווית ואז אני ישר יפרק לכם את הנוסחה איך אנחנו ככה עושים שלום. הזן, ואני כבר זהו מתקרב זה, אני לא יודע. הזן יעקבי טופח בפקולטה לחקלאות כזן עילית, עתיר יבול ואיכות שמן המותאם לחקלאות הישראלית. הזן מוקדש לזכרו של חברנו יעקבי ינון, אגרונום, מדריך חקלאי, עובד ואוהב אדמה, צנוע הליכות וישר דרך. בדיוק ככה נעשה שלום. יש לנו חלום, יש לנו ערכים של שוויון והגינות ופיוס וריפוי והיכרות והכרה משותפים ושקט וביטחון. אנחנו בונים קואליציה, קואליציה ישראלית פלסטינית, ארגוני חברה אזרחית, פילוסופים ועובדי אדמה. כולנו ביחד בונים קואליציה, יש לנו תוכנית עבודה. יש תוכנית עבודה. לחלום, לעדד את החלום, זה בשביל מה שאנחנו עושים פה, לעדד, לבנות לגיטימציה לנו כמנהיגי עתיד ולשלום. שינוי מדיניות של העולם, אנחנו חייבים להתייחס למה שקורה בעולם. שינוי של מדיניות בעולם ויצירת רצון או כוח פוליטי. ואנחנו מוצאים את זה לפועל, יש לנו תוכנית עבודה ואנחנו כבר מוצאים את זה לפועל. לא סתם פגשנו את האפיפיור פופ פרנסיס.
לא סתם הרצינו בטד, לא סתם אנחנו נמצאים פה. היום, תוך כדי שאנחנו עושים, היום היו 4 או 5 אירועי שלום רק בארץ. רק בארץ. ועוד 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 אירועי שלום, פיוס ושותפות, וככה אנחנו קוצרים עכשיו, זורים בדימה ונקצור ברינה ב-2030, זה כזה פשוט. האמת, זה בשבילך מתנה. יש לי כזה בבית. מה? נשבעת. את זה בדיוק בבית. האמת שכשאתה אומר את זה, זה באמת נשמע פשוט. possible. תודה מעוז. תודה. זה מעניין, הדימוי של חקלאי, הרבה פעמים פילוסופים משתמשים בו. העבודה הפילוסופית, העבודה הפנימית שהאדם עושה כדי לגדל את עצמו, הרבה פעמים דומה לעבודת אדמה. ויש משהו בחקלאות, בדימוי הזה של חקלאי, גם בקונקרטי, אבל גם ברמת מטאפורה של חקלאי ועובד אדמה, שהוא מאוד מאוד מחזיק מציאות. כי יש קשר בין החוקים של הטבע ואיך שהדברים מתקיימים בטבע לבין מה שאנחנו יכולים לחיות אותו. יש לנו הרבה מה ללמוד מהטבע כבני אדם, ואנחנו לא מספיק למדים ממנו, כי מתישהו החלטנו שאנחנו המפותחים ביותר בטבע, שלב הבא שולטים בטבע, שלב הבא נעלים מן הטבע, וכמובן שזה לא דבר שהוא תקף. אני אגיד רק במילה שאני, מאז שאני זוכר את עצמי, מה שעניין אותי זה קצת להבין מה קורה כאן, מבחינת משמעות. כאן זה בעולם, כאן זה בארץ, וגם מהר מאוד שראיתי שזה לא ברור שהתשובה היא כל כך נגלית, אז הייתי, מה שצמח זה רגישות מאוד גדולה לסבל של אנשים, לחוסר צדק, והבחירה שלי ללמוד עבודה סוציאלית נבעה מהמקום הזה של גם אם אני לא אבין מה קורה, אני אנסה להיות מועיל. וזה קרה דבר מדהים, כשברגע שהחלטתי להתמסר לעבודה סוציאלית מהסיבות שאני מתאר, התחלתי ללמוד ולעבוד, מיד מן הרגע הראשון גיליתי גם את הפילוסופיה, לא האקדמית, זו שהקורפוריס עסוקה בה, וגיליתי עוד איזה דרך שהיא אפשרית, שיכולה לגרום לשינוי. במובנים מסוימים אולי עמוק יותר מהשינוי שעבודה סוציאלית עושה, כי עבודה סוציאלית, יש אמירה בעבודה סוציאלית שאומרת, אולי אתם מכירים את זה, אם יש מישהו רעב, אתה יכול לתת לו אוכל, דגים, או ללמד אותו לדוג. מה עדיף? ללמד אותו לדוג. לפעמים זה שנעזר עדיף לקבל דגים. הוא יגיד לך, עזוב, תן לי דגים. אם יש סידור שאתה מביא כל יום דג, אז תן לי דג. לא רוצה ללמוד. אבל אם אתה עובד טוב, אז אתה לא תיתן לו דג, אתה רוצה ללמד אותו לדוג. אבל השינוי שהפילוסופיה מדברת עליו הוא שינוי, הוא בעצם רצון להשפיע על שינוי ברמה גלובלית רחבה, והוא עובד על פי המודל שהאמת השם של העמותה שנבחר קשור אליו, זה מודל שאפלטון דיבר עליו ולא רק, שאומר אזרחים בונים קהילה, שהקהילה נבנית ומשתנה דרך האזרחים שלה, דרך מי שבונה אותה. זה לא, השינוי האמיתי הוא, והתקף, זה מה שחשוב, התקף, בר הקיימה, לא קורה מזה שמגיע איזה מישהו מבחוץ ומארגן את המציאות, ומהרגע שהוא ארגן את המציאות יש שלום ואהבה. זה לא עובד ככה. משום שאם בני האדם שחיים בתוך המציאות הזאת לא מפנימים את השינוי הזה ולא רוצים את השינוי הזה, השינוי הזה לא יהיה בר קיימה. ברגע שיכנס אינטרס אחר, אז ייפול. ואפלטון מדבר על הרעיון של מסה קריטית. הוא מדבר על זה שברגע תהיה מסה קריטית של אנשים שהם חולמים שלום, שהם רוצים שלום, שהם חולמים צדק, שרוצים צדק, אז סביבת ההשפעה תשתנה, ובני אדם בדרך כלל יתיישרו לסביבה החדשה שמשפיעה. זאת אומרת, הרעיון הוא איך לייצר הנהגה חדשה שמייצרת מציאות חדשה. אני רוצה להגיד מילה על תקווה, כדי לסגור לפחות החלק שלי כאן. ברמת התקווה, בשבילי תקווה היא משהו, מושג שבעצם מחבר אותנו ומציע לנו חיבור לעתיד אפשרי. תקווה תמיד נדרשת, משום
תקווה משום שנדרש קשר בין הזמנים, בין העבר להווה לעתיד. הרבה פעמים בני אדם לא מרגישים את הצורך בתקווה, לא מחפשים תקווה, וגם לא מחפשים את הקשר בין הזמנים. כי בשעה שנוח לנו פחות או יותר, אז אנחנו לא שואלים שאלות על תקווה. אנחנו חיים את החיים שלנו. אני חושב שברירת המחדל היא שיש לנו מסלולים שאנחנו חיים בתוכם ואנחנו חיים אותם. אנחנו לא שואלים הרבה פעמים למה הסדר הזה ולמה המסלול הזה ולמה אני צריך לעשות את זה ואת זה. וכמו שאת סיפרת, ולא רק את, דובר כאן הערב, לפעמים בעת משבר שהסדר שאנחנו רגילים אלו נשבר, אז כמעט בלית ברירה עולה השאלה, רגע, מה קרה פה? מה היה הסדר ולמה הוא נשבר ואיך אני עובד עכשיו, איך אני בוחר להגיב למשבר הזה. אבל באופן עקרוני, תמיד יש צורך בתקווה במובן של פרספקטיבה, תמיד יש את הצורך לשאול, זה טוב שבן אדם שואל את עצמו, רגע, מאיפה אני בא ולאן אני רוצה ללכת, ומתוך זה הוא גוזר את מה הוא עושה כאן ועכשיו. אז במובן הזה אני חושב שכדי שתהיה תקווה, תמיד ועכשיו עוד יותר, כי עכשיו קשה מאוד, המציאות שלנו היא לא מציאות פשוטה, היא מציאות כבדה, הדימוי של הסלע מנכיח את זה. אני חושב שבאמת בברירת המחדל אנחנו שוקעים, לא עולים. אם אנחנו עושים נסיגה לאינסטינקטים שלנו, נסיגה למצב הכי פסיבי שלנו, אנחנו שוקעים, כולנו שוקעים. אם אנחנו לא מפעילים מאמץ, אז אם אנחנו לא מפעילים מאמץ, סלע. אנחנו שוקעים, כן. אז בכל מקרה דורש מאמץ. אנחנו שוקעים, אנחנו צריכים לעשות מאמץ. אני חושב שזה תמיד נכון, אבל עכשיו עוד יותר. אז במובן הזה צריך את הפרספקטיבה של עבר ועתיד. עבר, פרספקטיבה טובה של עבר זה לדעת מאיפה אני בא, מה השורשים שלי. ללמוד מן העבר שלי, ללמוד משהו, ללמוד לקחים מן ההיסטוריה שלי באופן אינדיבידואלי וקולקטיבי. עכשיו, זה לא דבר שנעשה באופן אוטומטי. הרבה פעמים אנחנו סוחבים את העבר איתנו, אבל לא את השיעורים מן העבר. זאת אומרת, אנחנו ממשיכים לתפקד בהווה, משעתיקים את העבר. עושים more of the same ומתפלים שאנחנו ממשיכים לקבל את אותן תוצאות. זה דבר לא פשוט להשתחרר מן העבר. תדמיינו כאילו מישהו שהולך ואחריו הוא מושך משקל של חפצים וכלונסאות ולא יודע מה, זה כל הדברים שקרו לו בעבר. לא פשוט. כי אינדיבידואל זה לא פשוט, זה לא פשוט ברמה של העם. אז היכולת שלנו לעבוד עם העבר נכון היא להשתחרר ממנו. לא מהלימוד, ללמוד את הלקח, ללמוד את השיעור ולנסות איתו לעבוד, ואת השאר להניח בצד. לא לעשות more of the same. נאמר כאן עין תחת עין. עין תחת עין זה more of the same. זה נותן איזה פרוקן מסוים לרגע, אבל זה לא באמת חוק אבולוטיבי עין תחת עין. אתה שוקע. והיחס הנכון אל העתיד, צריך לדמיין את העתיד. צריך להסתכל על העתיד ולנסות לדמיין מה? לדמיין חלום, דיבר פה על חלום, לדמיין איזה תמונת עתיד שאני רוצה לראות אותה. היחס הלא נכון אל העתיד, שהרבה פעמים מפעיל אותנו, זה הפחד מן העתיד. מי שלא משוחרר מהעבר שלו, כל הזמן חרד לעתיד שלו. ואז בין החרדות מהעתיד והמשקל של העבר, ההווה שלו לא קיים. כי הווה טוב זה הווה שאני מסוגל להיות בו ערני, נוכח, אוהב, חי, פתוח. מרטין בובר מדבר על הנס של המגע. הוא אומר ששני אנשים נפגשים, לא מיד יש מגע, לא תמיד יש מגע. שבן אדם פוגש עץ, לא תמיד יש מגע. המגע זה לא פשוט שני גופים נוכחים, אלא הכרה נוכחת. זה הנס הזה שרחלי דיברה עליו, הנס של המפגש, כן? אז תמונת העתיד, צריך תמונת עתיד, וזה מדהים לשמוע היום, יושבים פה אנשים שונים, וגם קרובים, ואנחנו מדברים על תמונת עתיד לא רחוקה כל כך, פשוטה, כי אין בעיה במורכבות של תמונת העתיד, יש שאלה איך מגיעים לתמונה הזאת, ותמונת העתיד שהבית ספר לפילוסופיה שלנו מחובר אליו, הוא תמונה של אחווה בין בני אדם, לא רק בארץ, בעולם. למה תמונת העתיד הזאת? כי תמונת העתיד הזו מסתדרת עם החוג הקוסמי שנקרא אחדות. יש בעולם קשר, לא רק בין בני אדם, בין כל צורות החיים. החיים אחד הם. והאדם הוא פחות או יותר היחידי בתוך כל הטבע
שבגלל שהוא מיוחד, בגלל שיש לו הכרה, בגלל שיש לו יכולת בחירה, לא תמיד מזהה את זה. שמעז לשכוח את זה. כן. יש לי בבית כלב שנקרא שון, הוא פג קטן ועייף, והוא חי באחדות עם העולם, אין לו סכסוכים עם העולם, הוא חי באחדות עם הטבע שלו ועם העולם, הוא כמו שהוא. אבל בני אדם הם לא כמו שהם, יש להם איזה דרך לעשות, יש להם כל מיני אופציות, או להסכים או לא להסכים, והחיים האלה זה שדה לימוד. אז אם אני לוקח את תמונת העתיד שאני מדמיין אותה, שהיא אחווה בין בני אדם, בארץ הזאת ובעולם בכלל, התקווה בשבילי היא בהווה בנייה של האחווה הזאת. התנהגות כמו שאני מדמיין את העתיד עכשיו. והדבר המרכזי שקשור בכך זה שהתקווה בעצם הופכת להיות עבודה יומיומית. ובשביל זה שזה יקרה צריך לעשות שינוי קטן, והוא להחליף את המנוע של רצון בעונג במנוע של אהבת העבודה. קטן. בלי לשים לב, המנוע האנושי האנרטיבי הוא רצון, כולנו רוצים שיהיה לנו טוב, שיהיה לנו נעים. הבודה דיבר על זה, שבודה הגדיר את החיים כסבל, מה הוא אמר? מה, מסמנים לך מהקוקפיט הטיסה ממריאה? כן? אוקיי. שצריך לסיים. כן. הדס, אנחנו מדברים פה על סבל ועל... את באמת... היא צודקת. אוקיי, אני מסיים. אנחנו אוהבים לסיים בזמן. רק תחשבו על הנושא הזה של המנוע כעונג. המנוע שלי רצון לעונג. אני אומר שבאופן אינסטינקטיבי, אם אנחנו לא חושבים ולא עושים מאמץ, כל בני אדם רוצים שיהיה להם נעים. זה מנוע שאפשר להגיד שהוא לגיטימי, אבל שהוא פוגש את המציאות, הוא לא מציאותי. אי אפשר שכל הזמן יהיה נעים. אי אפשר שכל הזמן ייוולד. אי אפשר שכל הזמן יהיה אור. אי אפשר שכל הזמן אפילו יהיה שלום באיזושהי צורה. יש גם חלק של נשבר, חסר, לילה, כואב, מוות. וכל עוד אנחנו רוצים שיהיה עונג ומתעלמים מזה שיש מחזורים בתוך החיים ותנועה, אז אנחנו הולכים לסבול. ואם מחליפים את המנוע הזה במנוע של אהבת העבודה, זאת אומרת שהרצון והמוכנות לעבוד עם כל מה שהחיים מביאים, לעבוד לאן? לכיוון תמונת העתיד שלי, לכיוון הבחירה שלי. מי אמר שכדי לייצר עתיד טוב יותר אני צריך כל הזמן שיהיה לי נעים? אולי בתוך העבודה של יצירת עתיד נעים יהיו גם רגעים קשים, יהיו ויתורים, יהיו מלחמות, אנחנו רואים את זה. והשינוי הזה הוא שינוי מאוד מאוד משמעותי, ואז התקווה היא לא רק תוצאה שמתישהו תגיע, אלא הוא דבר שאני יכול להנכיח, עבודה עם תקווה, זה דבר שאני יכול להנכיח כאן ועכשיו. אני חושב שיש צורך בתקווה, תמיד ועכשיו יותר, ואני חושב שזה מאוד חשוב שאנחנו נהיה מסוגלים לייצר עבודה חדשה. אני מדמיין את זה, החלוצים החדשים בארץ ישראל. במחזור הראשון של החלוצים שבנו את הארץ, הם בנו אותו לאור אידיאל מסוים שהיה יפה, בית לעם היהודי וכו', ואנחנו רואים שהאידיאל הזה לא מספיק. עובדה, כי הוא לא החזיק מעמד. אחרי כמה עשרות שנים, כבר לא ברור איזה בית אנחנו מדברים ומה קורה. ואני חושב שיש לנו פה הזדמנות לבנות מחזור חדש, לבנות את הארץ הזו מחדש, במחזור החדש, ויבנו אותה החלוצים החדשים על כל הגוונים שלהם, לא רק יהודים, כל מי שחי בארץ הזאת, ומוכן לחיות לאור ערכים שאנחנו מסכימים עליהם, אנושיים, שמוכן לחיות לפי החוקים של הטבע, עד כמה שנברר אותם ביחד. והמסע הזה של מגוון שעושה שיחה, הוא לא מאיים עלינו, להפך, ככל שאנחנו נצליח לשוחח עם יותר מגוון, אם נגיע למשהו משותף הוא יהיה חזק יותר ובר קיימא יותר. תודה. בואי רגע, חגית, נעשה רגע תרגיל קטן. מה? תרגיל קטן. אני רוצה להגיד לכם תודה, כי אני באמת מזכירה לנו שמחוץ לגבולות מרכז עיניו, העולם ממשיך להיות, אתם איתי? ממשיך להיות משוגע, ובכל זאת הצלחנו
לערב אחד להיזכר, להסתכל בעיניים ולדעת שאם יש אותנו ואתכם, ואנחנו, כל אחד מאיתנו, יש לו המון אדוות של השפעה, אז כן, אז אנחנו נתרומם, אז יהיה סוף טוב לדבר הזה, אז יהיה המשך, כי אנחנו זורעים טוב. אני רוצה להגיד לכם תודה, תודה שבאתם. לא סיימנו, תודה. שחררתי אתכם. אנחנו לוקחים שנייה לפני סיום, אנחנו הולכים לסיים ממש בעוד כמה דקות, בסדר? לוקחים עוד רגע אחד של ריכוז, אני מעבירה את המיקרופון לחגית. תודה רבה. אני אזמין אתכם, ממש רגע לפני הסיום, לעצום עיניים, לקחת רגע, ככה קיבלנו כל כך הרבה חוכמה מהאנשים המדהימים האלה, ורגע ננשום את החוכמה הזאת, ניתן לה להיספג, כדי שנוכל באמת לצאת מכאן, כשזה בתוכנו. אז רק ניקח כמה נשימות בעיניים עצומות, אפשר רגע להרפות ידיים, להרפות כתפיים, להרפות את המצח. ואני מזמינה אתכם לשאול, עם מה אני יוצא מכאן? עם מה אני יוצאת מכאן הערב הזה? מה נגע בי? מה נדלק בתוכי? איזה אור? נקודת אור קטנה אפילו, שנדלקה, שאני יכול לקחת אותה אל תוך החיים, וממש ליישם אותה, להיזכר בה. ורגע את הנקודת אור הזאת קטנה, אולי ניתן לה להתפשט בתוכנו. ולכל אחד מכם, כשנכנסתם, קיבלתם ספר נקודות של אור ועט. ובדפים האחרונים של הספר הזה, שם יש עבורכם את נקודות של אור שאתם יכולים להניח שם. אז פשוט ניקח ממש דקה, 2, לפתוח את הספר ולהשלים ככה במילים שלכם עם מה אתם יוצאים מכאן, איזה נקודות של אור אתם רוצים להביא אל החיים שלכם ואל העולם שכל כך זקוק לנו בימים האלה, לאור הזה שלנו. מוזמנים. ניתן לזה ממש דקה, 2. אז אני אגיד שיש שם, כמו שראיתם, הרבה שורות להשלים, ותוכלו לקחת את זה הביתה להשלים, לכתוב, אבל בעיקר ליישם את האור הזה. אני מחזירה לרותי.
אנחנו בסיום של הערב, אנחנו נסיים אותו כמו שפתחנו, עם הכוח המרפא של מוזיקה, של שירה. אחר כך אני לא אגיד דברי סיכום, אנחנו נשאר עם זה. ואולי דבר אחד שאני אשמח שנצא איתו מכאן, הנסיבות של החיים שלנו מטלטלות אותנו ולפעמים דוחפות אותנו לבטא וליישם את הכוח שיש בנו. אבל בואו לא נחכה לעוד טלטלות, בואו נראה איך ממש כל אחד שעשה את המאמץ, וזה מאמץ להגיע לפה הערב, לוקח משהו שהוא לא רק למחשבה, אלא ממש לתוך החיים שלו, איזה עוד צעד אחד אנחנו יכולים לעשות כדי לבטא את הקול שלנו שקשור למה שיש לנו לתת בצעד הבא שלנו. לא לחכות, לא לשמור לאחר כך. הזמן שלנו הוא עכשיו. תודה לכל מי שהיה פה, ואנחנו נשאיר איתכם ביחד, נכון? כן. אז אנחנו הולכים לשיר ביחד שיר מוכר, הנה המילים שלו. כולם מכירים, אז לא צריך ללמד אותו. רציתי להגיד כמה דברים. קודם כל, אני חושב שזה מאוד סמלי שאנחנו מסיימים את האירוע הזה במוזיקה, כמו שאמרו, אחרי שחווינו בהרבה דרכים מה מחבר בינינו, אז אנחנו רגע ננסה לחוות את זה ביחד. מוריה ואני פה כדי רק ללוות ולתמוך, אנחנו לא רוצים שישמעו אותנו יותר מדי, ובשביל שזה יקרה אני רוצה רק לכוון אותנו, לעשות שני דברים. דבר ראשון, להשמיע את הקול שלנו, לשיר, להעז, לפתוח את הפה, לשיר, לא משנה מה אמרו לנו, אם אנחנו יודעים לשיר, לא, כולם יכולים לשיר, כולם יודעים לשיר, אחת המתנות שלנו, אז תעזו, תשמיעו את הקול שלכם, זה כמובן סמלי. ויחד עם זאת גם תנסו להקשיב תוך כדי, שאני גם שומע את עצמי וגם שומע את אלה שנמצאים לידי, ואני גם שומע את אותנו ביחד, את הדבר הזה שאנחנו יוצרים פה ביחד. אוקיי? זה שני דברים בו זמנית.
דבר והיא תתעורר. תודה לכולם. תדעו לכם שהאור ינצח, גם אם זה ייקח זמן. תודה. בחוץ מחכות מצלמות שישמחו לצלם אתכם עם מסר של תקווה. אז אתם מוזמנים לעבור שם. תודה, ושיהיה לילה טוב ובשורות טובות. קוראים לזה אהבה ומחכים לבואה, בין האתמול לעתיד, בין האוצר לתחתית, אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה ומחכים לבואה. בין הבלבול לאסון, תדעו שיש פתרון, קוראים לזה אהבה. בין הזיוף לאמת, בין כל מה שחי למת, ישנה אהבה.